כן. אני אספר, רבי יצחק אבוחציר, היום שמעתי את שמע הסיפור. נהרג על קדוש. נהרג על קדוש השם. הבבא סאלי למד איתו חברות, היום שמעתי מהרב זה, הרב יצחק יהודיוף. הוא שמע מהבבא סאלי שהוא למד אצלו, הוא למד חברותה עם הרב יצחק אבוחצירא כל לילה. הם היו לומדים יחד. הבבא סאלי היה בגיל 22. אז הוא נפטר. לא, אז הוא נפטר. מגיל 17 עד 22 הם למדו חברותה. וכן, הם למדו יחד חברותה כל לילה ש"ס. עברו על כל הש"ס במשך החמש שנים האלה. מה למדו בגלל? כל מסכת, כל הש"ס. כל הש"ס. לא קבלה. לא קבלה. הוא למד עם הדוד שלו, הבבא סאלי היה בגיל 17, שהוא למד עם רבי יצחק אבוחצירא, הדוד שלו. הם היו לומדים יחד כל הלילה. את כל הש"ס הם הספיקו לגמור יחד. עד גיל 22 היה בבא סאלי, ואז הוא היה הרב יצחק בגיל 52, ואז הוא נרצח. הוא אומר ש... הוא היה שותה כבין 5 ל-6 ליטר ערק ליום, והוא אומר שהוא היה עירני לגמרי. הוא אומר, אני הייתי עייף בלילות, והוא היה ער, בכלל לא עייף אף פעם. הוא אומר, והוא לימד אותי שבעבודת השם לא צריכים להיות עייפים. אין עייפות בעבודת השם. ככה אמר בבא סאלי, אמר עליו. כן. זה היה רבי יעקב אבוחצירא אמר שזה נשמת אליהו הנביא, סליחה, האריזל. הוא אמר עליו שזה נשמת האריזל שבא לעולם הזה. היה צדיק באופן מיוחד, הוא עשה את הניגון העוף האשכונה, כן? העוף האשכונה זה הניגון שלו. העוף האשכונה, הניגון. לא, זה שלו, רבי יצחק. כן. היה צדיק מיוחד. כל השיעור היה... אוקיי. בקיצור, יש שם ישועות. עכשיו, הסגולה של ערק, היא לא, הוא לא אמר אותה, בבא סאלי לא אמר אותה, והיא לא ידועה. זה המצאה חדשה, אבל יש לה כוח עצום להמצאה, לכוח האמונה בדבר. זה סגולה שדופקת חבל על הזמן. ומעשה שהיה כך היה, מספר הרב משה בוסו, הנכד של בבא סאלי, שפעם אחת אמא שלו שמעה את הבבא סאלי אומר לעצמו, הרי שהציבור הלך, מה חטאתי, מה עוויתי, מה פשעתי, שהציבור טועה אחריי. ככה הוא מדבר עם עצמו, עם בורא עולם. ככה הוא אומר. ואז אמא שלו שאלה אותו, הרב משה, היה לו חוצפה. אמא שלי, אמא שלו, הבת שלו נוסד. כן. אומר רבי משה, שואל אותו, רבי, אתה רואה פה אנשים נפקדים עקרות. חולים נהיים בריאים, אתה יכול להתחמק מזה שזה לא נכון? מה אתה אומר שאנשים... בוסו שואל בבא סאלי, אומר לו, מה אתה מספר, אומר שאתה טועה מהריך? מציאות בשטח, שאתה עושה רפואות, הנה יש פה ישועות, יש, כמו שאומרים, יש קבלות, זה לא סיפורי סבתא. הוא אומר לו, גם אתה טועה ולא מבין. הוא אומר לו, אני, מה אתה חושב, שאני ממשיך שפע והשפעות? מה פתאום? הוא אומר, זה בכוח האמונה שלהם. בגלל שהם מאמינים בי, הכוח האמונה עושה ישועות. אבל אני שום דבר. ככה אמר לו הבבא סאלי. או כן או לא. בקיצור, לא פשוט. אבל אתה יודע, זה ענווה של בבא סאלי. הוא לא החזיק תיבותא לנפשי. הוא לא אחז מעצמו שהוא ראוי לכך. הוא היה רואה את עצמו כאדם שלא ראוי. הוא לא חשב שהוא ראוי לכך. ככה זה. ועוד מעשה היה עם האחיו. האחיו של בבא סאלי, רבי יצחק השני, הרב של רמלה עליו השלום. הוא... בבא האקי. הוא... פעם אחת שלח 10 אנשים לבבא סאלי בבת אחת שכולם לא עליהם ילדים שיתברכו. שיתברכו. שלח לו 10 אנשים שיקבלו ברכה. כולם התברכו ונהיה להם ילדים חוץ מאחד שלא נולד לו ילדים. ואז הוא התלונן. תבין, יש תלונות. הוא אומר, מה? למה אני לא? ואיפה הכוח של הצדיק? הוא יכול לפעול רק 90% ולא 100%. מה לעשות? אז רבי יצחק אמר לו, אני אצא בבא סאלי, אני אשאל אותו.
כשהוא היה אצל בבא סאלי, אמר לו, למה שלחתי אליך קבוצה, כולם נושעו ואחד לא? למה? אמר לו, הרב בבא סאלי, כי הוא לא האמין בברכה, מה אתה רוצה לעשות? הוא לא האמין, אז אם הוא לא האמין, אז לא היה לו ברכה, שום דבר אני. וככה היה, חזר אליו שוב עם הברכה, והאמין, ואז שהביאה לו צדקה, ואז נהיה לו בן. ככה אמר. אבל לא, זה סיפורים, זה לא נכון. האמת לאמיתו, כמו שאמר הרב מרדכי אליהו, שהבבא סאלי היה לו דבר פלא. כשהוא היה מוציא מהפה שלו מילה, זה היה מתקיים. כשהוא היה רוצה לדחות את האנשים, זאת אומרת שהוא לא יכול, אין ישועה, הוא היה מנענע בראש ולא מוציא מהפה שום דבר. אני מכיר בן אדם שאין לו ילדים, הוא כבר היום בן 70, הוא אמר לי, הייתי כמה פעמים צבא בסלי, אמרתי לו, ומה אמר לך? הוא אמר לי, נהנה לי בראש, נהנה לי בראש. אמרו, רוצה ילדים, הוא אמר, כן, נעשה ככה עם הראש. כשהוא היה מוציא מהפה, זה היה מתקיים. כשהוא היה יודע שזה לא יכול לקרות, הוא היה רק מנענע בראש, ולא אומר מהפה שלו שום דבר. הנה, הדוד שלי, רבי משה אזולאי, הסבא שלי, רבי עמרם, נסע לרבי עמרם אזולאי, נסע לבבא סאלי, לבקש ברכה שיהיה לו ילדים. 25-24 שנים לא היה להם ילדים. אחרי החתונה. ואז הוא הגיע לבבא סאלי, הבבא סאלי אמר לו, אל תדאג רבי עמרם, יהיה להם ילדים. רבי עמרם נסע בשביל משה. רבי עמרם נסע בשביל הבן שלו משה, שיהיה לו ילדים. ואז הוא אמר לו, רבי עמרם, אל תפחד, יהיה להם ילדים. בבא סאלי אמר. ואז בבא סאלי נפטר. ולאחר מכן רבי עמרם נפטר. ורק אחרי זה נולד לו ילדים. תמיד ידענו שבבא סאלי הבטיח לו ילדים. בגיל 48 רק נולד לו ילדים. תאומים. שתי ילדים, בבא סאלי הבטיח, זה כי הוא אמר ויהי. אם הוא היה אומץ מהפה שלו, זה מה זה. רבי מרדכי אליהו היה מאוד מקורב לבבא סאלי, והוא שאל אותו, מה הכוח שלך שכל כך אתה פועל ישועות? אז הוא בהתחלה אמר אותו דבר. הוא אומר, זה סתם, זה אנשים באים פה, ואני לא שום דבר, סתם אנשים באים לפה. כך הוא אמר. אבל אחר כך אמר לו, רב מרדכי אליהו, אמר לו, בסדר, אבל בכל זאת אנחנו רואים שאתה מברך וזה עוזר, ואחרים מברכים ובאים אליהם ולא עוזר. מה ההבדל? הוא אמר לו, זה בגלל הקדושת העיניים וקדושת הפה. זה ככה הוא אמר. כן? זה... אבל מה שברור שהם לא צמחו על העצים, זאת אומרת זה אנשים שמסרו נפש על התורה ועל המצוות בצורה מיוחדת, משהו משהו, וחוץ מזה זה כמו שהרב הגדול, האדמו"ר מלובביץ' כתב מכתב לבבא סאלי והוא כותב לו, הרבי מלובביץ' כותב לבבא סאלי ובעיקר לבבא מאיר, הקדושה שהורישו אתכם אבותיכם, זאת אומרת, זו קדושה מיוחדת שרבי יעקב אבוחצירא הצליח להנחיל לדורות. זה לא, זה תוספת. הם עבדו את השם, ועבדו את השם ביגיעה עצומה, לא על רגל אחת, ממש לא, אבל בכל זאת. ואם דיברנו על רבי יצחק הרב בבא חקי, שמעתי מסבא, שהוא אומר שהוא היה אצל בבא סאלי, הוא היה אצלו פעמים נדירות מאוד. במקרה הוא היה באזור, אז הוא קפץ אליו. ואז הוא אמר לו, שהבבא חקי נהרג בתאונה. הוא היה אצלו לפני זה. הוא שלח אותו. הוא שלח אותו. הבבא סאלי שלח אותו לשליחות לעשות שלום בית. אתה רואה רבנים כאלה גדולים. הולכים להתעסק בשלום בית. אמר לו הבבא סאלי, בבקשה ממך, תלך למקום פלוני כדי לעשות שלום בית. בדרך לא יודע אם הלוך או חזור הוא נהרג. חזור. חזור. אני זוכר את זה. בחזור מהשלום בית. לא מהבבא סאלי. לא. הבבא סאלי. בבא סאלי שלח את בבא חקי לעשות שלום בית במשפחה. כן. אז בחזור מבבא סאלי הוא נהרג. בחזור מבבא סאלי. אז, אבל הוא היה בדרך, לא, הוא היה בדרך לשלום בית. הוא כבר עשה. לשלום בית, לא לבבא סאלי. הוא עשה. עשה את שלום בית? הוא היה אצל, וחזר, כשחזר בדרך לבוא. אצל מי הוא היה? הוא היה אצל בבא סאלי. לא, בבא סאלי אמר לו ללכת למשפחה לעשות שלום בית. ושם הוא נהרג. אני אומר לך מה הוא סבא סיפר. זהו, ובבא סאלי היה אכפת לו, כי ההלכה אומרת שאם שלחת שליח והוא נהרג בדרך, אתה חייב על השליחות. וזה נפסק בשערי תשובה, הביא את זה בהלכות בתפרש ד', בהלכות יום הכיפורים, תפרש ו', וכל זה הרבה הלכות יש בזה, שלוחו, שאם אדם שלחת שליח והבן אדם נהרג בשליחות, אתה חייב. אז מה
בבא סאלי היה אכפת לו מזה שהוא גרם להריגה שלו, כן, והוא היה מצטער על זה הרבה מאוד. עד שבא לו, מה? בטח שכן, מאב מתחתכות, מפורש במדרש, 100%, איוב מאב מתחתכות, יעקב היה אכפת לו, יעקב במדרש רבה מפורש, שהוא לקח אחריות למה הוא שלח את יוסף, הוא אומר, לא ידעתי שאחיו שונאים אותו, איך שלחתי אותו, מפורש, מפורש במדרש רבה, משם ראיה, אבל הוא אומר, שקט, רגע, אפילו סיפור אפשר לספר, הרבה, אלא, אומר בא אליו בחלום, הבא בחקי, אמר לו, תפסיק להצטער, המעלה שלי בשמיים גדולה מאוד, ותפסיק להצטער. הבא בסלי סיפר את זה לסבא, בצורה אישית. סבא סיפר, אני שמעתי את זה מסבא. סבא עלה על הסעודות ולכל הדברים. סבא, כן. איפה? מי אמר לך ש... קשור היה שם, לא? לא יודע מה את שואלת. מה הוא אומר? אבל מעילה. כן. שם על הנקודה הזו כתוב אצל יעקב אבינו שהוא ברך את אפרים בן מנשה. כן. אחרי שהוא אכל את כל החיים שלו מאפליה שעשה, הוא עושה עוד פעם אפליה. לכן הוא עשה את זה בעדינות. בעדינות. אז שאתה עושה לו הפגנה שם. לא, הוא עושה לו ככה, הילדים לא שמו לב. לכן הוא עשה ככה, הוא היה צריך להזיז את מנשה ואפרים. הוא היה צריך להזיז את מנשה ואפרים. סיכל את ידיו כדי שהם לא שמו לב, בדיוק כפוף. הוא אומר, ידעתי, גם הוא יגדע זה יותר גדול ממנו. מה, כבודו, מסתכל על, תקרא מה כתוב, מה עשה את זה, מה שכתוב. אוקיי. אז איך אתה, איך אתה אכלת את כל החיים שלך מהדבר הזה, עוד פעם אתה עושה דבר. אלא חשבנו כמה חינייה, כן. איזה חידוש קטן. מה הידוש? שידע יעקב אבינו, אומר, תשמע, זה לא חשבון שלי עם הילדים. וזה לא חשבון שלך. הוא אומר לך מכל אחד מה שמעיד אותו בורא עולם, זה. ואז הוא אומר, ידעתי בני, ידעתי, עכשיו אני יודע, וגם אז ידעתי. כלומר, אני לא חוזר ממה שעשיתי בכותונת הפסים. אני לא חוזר לי. זה אומר, חביבי, הקדוש ברוך וחיכה יעקב, מתי זה יגיע המצב הזה? כן, ואביו שמר את הדבר, אביו שמר את הדבר, ששמר, שאלה חביבי, הדבר הזה יבוא. עכשיו, הקדוש ברוך אומר, חביבי, תראה, כתוב, הפלא, כן. שיעקב אבינו אומר בפחד, פחד אבי יצחק, מי אומר את השם של אבא שלו? מי אומר? אומר אבא, למה אומר אבי יצחק? אומר חביבי, הוא עמוד, ואברהם עמוד, ואני עמוד, ודוד המלך עמוד, וכולכם עמודים. אנחנו לא באים בצורה אישית, בצורה אישית, זה לא חשבון שלנו אישית, זה לא יעזור לפגוע בהם. כן. ואבי זה אדם מיועד לזה, והוא מיועד לזה. Mm-hmm. ואני עוד ידע ומי ידע. יפה מאוד. כן, אבל טוב, אבל השאלה למעשה, מה למעשה? למעשה אסור להפלות בין הבנים. כן, אבל זה לא טוב, יצא מזה. בגלל שזה עבודי העולם, אז החשבון כאן הוא שונה. בסדר. הוא חידוש שלו, מה? שלו. כן, בסדר, יופי. בקיצור, זכותם שכל הצדיקים יגן עלינו, אבל צריך לעבוד את השם בכוח הגדול. זה המסקנה, כן? טוב, אנחנו, יש לנו פה בפרשה, עם ישראל יוצאים ממצרים, וביציאת מצרים כאן רודפים אחריהם, הקדוש ברוך הוא מכביד לב פרעה, ורודפים אחרי עם ישראל. ברדיפה אחרי עם ישראל, כל זה בשביל מה? בשביל שעם ישראל יקבלו את הרכוש גדול. עם ישראל עד עכשיו, כמו שאנחנו רואים, לא חזר בתשובה. מעלה לעובדי עבודה זרה, אף אלו עובדי עבודה זרה. היה קטרוג גדול ביציאה ממצרה, בקריאת ים סוף. זאת אומרת, עם ישראל, עם כל עשרת המכות, שזה היה פשוט סמינר לכל דבר, הקדוש ברוך הוא כל חודש מביא שבוע מכה כמו שעון, ורואים שהקדוש ברוך הוא מפלה בין מצרים ובין ישראל, הישראלים התסתובבו רגיל, חיו את החיים שלהם, חיים רגילים, וכל המצרים היו בסגר, והמכות הם חטפו אותם בצורה מיוחדת במינה, כל פעם מכה אחרת, אבל היהודים לא חזרו בתשובה. זאת אומרת, כשרואים ניסים, זה לא גורם לאדם לחזור בתשובה עדיין, זה לא זה. לא הניסים מחזירים בתשובה בן אדם. מתי עם ישראל חזרו בתשובה?
ופרעה הקריב, אז הר הקדוש קודם, מה זה הקריב? הקריב את ישראל להווים שבשמיים. פה, שעם ישראל פיזית, בגוף שלהם, הגשמי, הרגישו מצוקה, הרגישו מצב שבאמת הם עבודים, הנה מצרים מפה, היה מפה, הרים מפה, ואז הם חזרו בתשובה. אז הם קרבו, התקרבו להשם וחזרו בתשובה. זה, עם ישראל רואים מפה, זה יסוד גדול, שניסים לא עושים לבן אדם את התשובה, לא מקרבים אותו, אלא רק אם יש לו פגיעה פיזית גם כן, אם הוא מאוים. כל עוד שהגוף הגשמי לא מאוים, אתה יכול לראות ניסים, אתה יכול לראות את האמת בעיניים, אבל התאוות של הבן אדם ממשיכים רגיל, ומה יהודים, כמו שאומרים, יודעים לעשות כסף, ממכת דם התעשרו, שיחקו אותה כמו שאומרים, אבל לחזור בתשובה זה עניין אחר. פה הקדוש ברוך הוא מאלץ את עם ישראל לחזור בתשובה. איך? על ידי זה שהוא מביא את פרעה. אז מה הסיבה שפרעה רודף אחרי עם ישראל? כדי להחזיר אותם בתשובה. עד עכשיו הם לא חזרו בתשובה, הנה עכשיו הם יחזרו בתשובה. ובעצם זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה, הכביד את לב פרעה. למה הכביד את לב פרעה? כמו שכתוב בפסוק בפרשת שמות, ויראו אותנו המצרים, עשו אותנו רעים. מי גרם לעם ישראל לרדת לממתת שערי תומה? המצרים. המצרים גרמו להם את הירידה הרוחנית הזאת. היות שהם גרמו את הירידה הרוחנית, הם צריכים גם כן לתקן. כמו משל ידוע עם העניין הזה של המנקת. היה ילד אחד שהיו פעם סוחרים מנקת, כן? העשירים היו סוחרים מנקת שתגדל את הילדים. ואז הילד יצא חולה, היה חולה. והתינוק חולה לא יכול לקבל תרופות. מה אמרו? אמרו למנקת, אתה צריכה לקחת את התרופות כדי שזה ישפיע על התינוק. ואז היא אמרה, מתנגדת, סחרו אותי למנקת, לא לקבל תרופות. חייבו אותה, למה חייבו אותה? אמרו לה, למה הוא נהיה חולה? כי החלב שלך לא היה טוב. הוא אומר, יעוד שאת גרמת שהוא יהיה חולה, את גם צריכה לקחת את המחיר להיות, שגם כן לרפות אותו. כרגע גם פרעה עשה את עם ישראל רעים, עשה את עם ישראל רעים, בשביל זה הקדוש ברוך הוא בא פה ומחזיר אותם בתשובה. אז יוצא שכל מה שפרעה יוצא ורודף אחרי עם ישראל והקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו, יש כמה סיבות לדבר. הסיבה העיקרית זה להחזיר את עם ישראל בתשובה, הכנה למתן תורה, פה כבר זה התחיל לספירת העומר, ועם ישראל צריכים להשתנות. והנה פרעה יעזור לתמונה הזאת, וזה דבר אחד. דבר שני שפרעה רודף אחרי עם ישראל, זה בשביל לתת להם את הרכוש גדול, את כל הכסף שמה שיוסף, בכסף אשר הם שוברים, כמו שכתוב בפרשת ויגש, מה הכוונה? כמו שכתוב שהיה צורות עבודה זרה על המטבעות שלהם, ואסור ליהנות מכסף של עבודה זרה, לכן היה נותן להם לגויים לשבור את זה, שיהיה לזה דין ביטול. וכל זה אסף יוסף, וכל הכסף הזה לקח פרעה עכשיו למצרים, לקריאת ים סוף, ועד כדי כך שהקודש שמעוני מביא, אומר, הים ראה וינוס, מה ראה? אז פירוש אחד, מה הפירוש אומר? ראה ארונו של יוסף. פירוש שני, מה ראה? ראה כסף. אפילו קריאת ים סוף עשו עם כסף. ראה כסף, נפתח הים. מה הפירוש? אומר, כדי שעם ישראל יקבלו את ביזת הים, לכן הים נפתח, ואז כל המצרים טבעו, והים פלט את כל הכסף החוצה, ופשוט היה להם שם כסף עד בלי די, עד שהיה ויסה. משה רבנו היה צריך להסיע אותם בכוח, אחרי 3 ימים ו3 לילות, שהם רק אוספים ואוספים, אמר להם, די, אי אפשר להמשיך, צריך ללכת מפה, והוציא אותם בכוח מהמקום, והשאירו את השאר שם, מה שנשאר, כן? אז זה סיבה שנייה. זאת אומרת, כאן רואים שהצרה כאן שהייתה לעם ישראל, עם ישראל רואים פה מצוקה נוראית, רואים פה פרעה מגיע ורודף אחריהם, הם בסכנת כליה, המצב לא היה פשוט בכלל, אבל כל זה, זה הפוך, זה לטובתם, זה בשביל שכדי שהם יקבלו את הרכוש גדול, אז זה המצוקה שעכשיו הם נמצאים בו. זאת אומרת, יש דבר, יש כמו שמביא בספר חובת הלבבות. יש שתי סוגי בני אדם. יש בני אדם שביטחון בהשם, בשער הביטחון. אומר, יש בן אדם שהוא מאמין בהשם ויש לו ביטחון בהשם לעולם. ואפילו בשעת המצוקה, זה לא מזיז לו לרגע אחד. הוא לא נלחץ, הוא לא אכפת לו. כמו נחום איש גמזו. אומר, גמזו לטובה. אומר, אתה מביא עפר, לא מביא אבנים טובות ומרגליות. הוא לא מתרגש ולא מסמיק, לא אכפת לו, הוא לא בסדר, אומר, כן, כן, זה אפר טוב, לא אכפת לו, גם זו לטובה, אומר, זה בסדר.
היי, מה אתה עושה? את שטויות אתה עושה? אומר לך, לא מעניין, זה בסדר. אומר, אדם כזה שיש לו אמונה כזאת, זה ביטחון חזק באשם. אבל יש אדם שבשעת המצוקה רע לו, והוא בן אדם בסך הכל, רק יש לו ביטחון שהשם יעזור ויוציא אותו מהמצוקה. אבל באותו רגע צר לו, כמו יעקב אבינו שהיה עם הסיפור עם עשיו, ויצר לו, אין מה לעשות, הוא בן אדם, כמו שאומר הרמב״ם, בהלכות דעות, שבן אדם לא נברא, הוא לא כמו מת, שלא מרגיש כלום. אין מה לעשות, הוא בן אדם. אומר, אדם כזה אומר שירה. כי אדם שמרגיש מצוקה, אז אחר כך הוא אומר שירה. אבל חזקיה המלך יהודה לא אמר שירה על סנחריב. למה? הוא היה לו ביטחון בהשם כזה חזק, אומר, הוא ישן בלילה בכלל, כאילו לא אכפת לו. הוא אומר, יש פה צבא כזה גדול וזה. אומר, הכל בסדר, לך לישון, הכל רגיל, אין בעיה. למה? זה ביטחון בהשם כזה גדול, שלכן לא אמר שירה חזקיה. זה חסרון, ולכן הוא לא נהיה משיח בגלל זה, כי בכל זאת, זה מעלת השירה היא מעלה גדולה מאוד מאוד, אבל בכל זאת, זה הסבר למה הוא לא אמר שירה. ככה מסביר המהרש"ם מברזן, לפי חובת הלבבות, שהיה לו כוח ביטחון בהשם כל כך גדול. יוצא שזה יסוד גדול לכל מה שקורה בבריאה. הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מביא את האדם למצוקות ולצרות חס ושלום, כל זה בשביל שיהיה לו ישועה. אם זה בשביל לקרב אותו לעבודת השם, וזה מציאות, מה לעשות שזה מציאות? כמו שאמרנו, אפילו תעשה לבן אדם ניסים מפה עד אמריקה, הוא לא חוזר בתשובה. רק אם הוא יהיה במצוקה פיזית, אז אתה רואה אותו פתאום חוזר בתשובה, והכל טוב ויפה, כן? מה לעשות שזה עובד ככה? היה איזה אחד עליו השלום, בן אדם אחד צדיק גדול, עובד השם באמת, היה מתפלל מכל הלב, עובד עבודת השם, חבדניק, עובד ממש עבודת תפילה, מתפלל כמו שצריך. והמסכן הזה, בשלוש שנים האחרונות שלו, הוא קיבל את המחלה פעמיים, בצורה לא נעימה, והוא התייסר. הוא אמר לי בפעם האחרונה שהוא פגש אותי, אמר לי, מה לעשות שכשלא מרגישים טוב, אז יותר מתפללים יותר טוב. מה לעשות? כל החיים שלו הוא היה עובד על העניין של התפילה, ולומד לפני התפילה, ועושה הכל, אבל הוא אומר, מה לעשות? שכשחרב מונחת הצווארו של בן אדם, התפילה היא מכל הלב הרבה יותר, באין ארוך. כן. נחש. כן, לא פשוט. זה נכון. זה נכון, כן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תראה, לזכות לחזור בתשובה זה זכות, הלוואי עלינו. זאת אומרת, לא כל אחד זוכה, זה לא כל אחד זוכה. הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הפסוק, כי את אשר יאהב השם יוכיח. אדם שמקבל ייסורים, אם זה בשביל לחפר עוונות בצד אחר, אבל אם זה בשביל לחזור בתשובה, ודאי שזה עניין אחר. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא שולח לאדם קריאות וכל מיני מקרים בשביל שיחזור בתשובה, זה זכות שאי אפשר להסביר אותה. וכל אחד ואחד שחזר בתשובה יודע להגיד את זה, שלא חוזרים בתשובה ביום אחד. זה לא שאתה קם ביום אחד בבוקר ואתה חוזר בתשובה. מה פתאום? זה מהלך שהקדוש ברוך הוא מוליך את הבן אדם ככה כמו בשחמט ככה, מוליך אותו, מראה לו, זה כל אחד עם השנים שלו, כן? ומוליך אותו, פה קורה ככה, ופה קורה ככה, ושם ככה, מוליך אותו ומקדם אותו עד שעושה אותו תוראי, או עושה אותו, מגיע למטרה. בעזרת השם, כן. אולי זה לא טוב. לא משנה, איך שיהיה. ביחתי שהכל, אה? מה? תבעת ואיך שהכל, יאללה, תפתור אותי. כן. אני מברך מזונות ואני אפתור אותך, בסדר? מזונות? כן. למה אתה לא בערך? ביחתי שהכל כבר? לא, יש פה קונטרונים. אז לא, אז אתה תברך עד מלך העולם ואני אסתיים איתך. יאללה, בוא נמשיך. כן? אז זה גם פה, מה שקרה פה. מה אתה עושה? מזונות לא הרווחנו הרבה. כן? ואז אומר, אם כן, שלכן, כאן פרו, פרו שבא פה ורודף אחרי עם ישראל, זה היה לטובתם.
ולטובת המערכת כולה, כדי שיהיה מתן תורה, כדי שיהיה פה חזרה בתשובה, וכדי שיקבלו רכוש גדול, היו צריכים, מה? להגיע למצב הזה. אבל, תראה, בני אדם זה בן אדם. ואז אמרו עם ישראל למשה, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו, להוציאנו ממצרים? אומר הרש"ר איש עליו השלום, תראה, אפילו שיהודים במצוקה, ונמצאים בסכנת נפשות ממש, ואיך שהכל? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמן. אני לא זוכר, בסדר, תודה רבה. הלאה. כן, הכל טוב. וקיצור, מה אמרנו? אומר, עם ישראל היו במצוקה של סכנה, של מוות, והם אומרים בדיחות פה. המבלין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, זאת אומרת, זה חוש צחוק שהם אומרים פה, ואפילו בשעות הקשות הם מתבדחים, אומרים וכי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר. ואז אומר משה, אל תיראו, התייצבו וראו את ישועת השם. כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. אדוני לכם, לכם אתם את הראשון. עוד תהליך כאן שקורה פה בעניין הזה של קריאת ים סוף, עם ישראל צריכים להאמין במשה רבנו. לא הספיק להם 10 המכות, ישראל לא מאמינים במשה. והפסוק אומר, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. גם זה חלק מהתהליך של קריאת ים סוף, פה להראות את המנהיגות. עם ישראל במצוקה, צועקים צעקות, בוכים, בהיסטריה, היסטריית מוות, כן? זה לא פשוט, זה אנשים בחרדות. ועם שלם, ומשה רבנו מנהיג אותם, אומר להם תירגעו, לא יקרה כלום, אתם רואים את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם, ואז ככה הם התחזקו להתחזק ולהאמין במשה רבנו. למה? שוב, זה חלק מהתהליך לקראת מתן תורה. כל מתן תורה נעשה על ידי משה רבנו, כמו שאומר הפסוק, זכרו תורת משה עבדי. משה רבנו נתן את התורה לעם ישראל. כאן, כמו שמביא הרמב״ם, וגם הרשב"א מביא את זה, למה היה מתן תורה אחרי יציאת מצרים, כל הסיפור הזה בסוף היה מתן תורה. אומר עם ישראל, כמה שהאמינו במשה, לא האמינו בו. אמרו, לך תדע איזה סוג מחשף מיוחד הוא, צוחק על כולנו. הוא יש לו כוחות, הוא יש לו ארנטות, הוא יודע לסובב את... עם ישראל? כן, אומר, תראה. להתחייב על תרי"ג מצוות ולהתחייב על אורח חיים יהודי, למה מה, לא רק אתה, לדורות, למה מה קרה? אולי מוכרים לך לוקשים, אולי עובדים עליך. איפה הנקודה פה? זה לא ברור מה שקורה פה. כן, למה לא? אדם חכם לא אמור לקנות מה מוכרים לו. לך תדע, כמו שאומרים, איך זה עובד. אז הקדוש ברוך הוא, כל התהליך שעושה, עושה 10 המכות, עושה קריאת ים סוף, עדיין עם ישראל בספקות. אולי ואולי יש פה 1% הקטן, או על פי האחוז, שצוחקים עלינו. וזה לא זה. לכן היה צריך שעם ישראל יראו עין בעין, איך הקדוש ברוך הוא מנבא את משה רבנו. זה לא היה פשוט. למה? רק אז הם האמינו. בעיניים הם ראו איך הלוקות מדברת עם משה. לא סיפורים, לא זה, למה? כי להתחייב על תורה ומצוות למשך דורות לעולם ועד, זה חייב להיות משהו מאומת, שהאימות האמיתי זה לא שמיעה, אלא ראייה באופן מוחשי. יש לנו דין בהלכות עדות, שאם העד שמע, זה לא שווה כלום. הוא שמע, חייך שיראה. אין כמו ראייה. ראייה זה דבר הכי חזק שיש. השמיעה, עדיין כמה שתשמע, זה לא זה. הראייה זה הדבר המוחשי ביותר. לך תראה איך עובדים על כל האנשים. מה, במכשירים של הטלוויזיה? עובדים על כולם. אנשים, מה שמוכרים להם, את כל השקרים שבעולם, עם כל השטויות, קונים לך את זה. זה היה בטלוויזיה, אומר לך את זה. אורים ותומים. מה אני ראיתי בעיניים שלי. לך תסביר לו שהוא רואה חצי תמונה. איך תסביר לו, הבן אדם התראיין, אמר חצי משפט מפה, חצי משפט משם, והוציאו לך סיפור מעוות שלא לא יוכל לתקון. לך תמכור לאנשים, אומר לך, לא, אני ראיתי בעיניים שלי, אצל האנשים היום, לצערנו, מי שיש לו מכשירים, מכור. אומר, ראיתי בעיניים, נגמר. שטויות מכרו לך, לא משנה.
זה המצב. הכוח הראייה זה כוח גדול ביותר. צריך לקחת אותו לתחום של הקדושה. עכשיו אומר כאן משה רבנו, אדוני לכם לכם ואתם תחרישון. מה זה ואתם תחרישון? יש גורסים, יש כאן כמה שיטות בראשונים. יש גורסים ואתם תחרישון מלשון סימן שאלה. אתם חושבים שהשם ילחם לכם ואתם תשתקו? תצעקו להשם, תחזרו בתשובה. זה פירוש אחד, אבל שאר המפרשים אומרים לא. הרי כאן היה ענן מבדיל בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, לקבל את כל החיצים והבלסתאות. היה ענן והחושך. ברגע שהיה קולות, ואם עם ישראל היו מרעישים, אז המצרים היו יורים לכיוון של הרעש, אפילו שלא רואים, אבל יש כיוון. אומר להם, תהיו בשקט. עכשיו זה מצב של סכנה, מצב של דממה. השם לכם אחרם ואתם תחרישון, תהיו בשקט, כדי שהמצרים לא ידעו איפה אתם, כדי שלא יראו עליכם חיצים. זה היה כמו השתדלות מסוימת בדרך הטבע, משהו מיוחד, כמו שעושים ההפלה בזמן מלחמה. ואז ויאמר אדוני משה, מה תצעק אליי? דבר בני ישראל וישראל. כאן אומר רש"י, למדנו שהיה משה עומד ומתפלל. בכל זאת, כל הכבוד למשה רבנו, אומר להם, מרגיע את כולם, כמו שאומרים, אבל הוא עצמו עמד והתפלל. זה חובה תפילה, כמו שהרמב"ן מביא, שכל עיקר העניין של התפילה דאורייתא זה באופן שיש לאדם מצוקה, וזה המצווה להתפלל. למה הקדוש ברוך הוא שלח לך מצוקה? כדי שיהיה לך, אוהב את התפילות שלך, רוצה שתתפלל, מה לעשות? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא עת לתלייך בתפילה, שישראל נתונים בצרה. כשמדובר על כלל ישראל, זה לא זמן להתפלל. כמו שרואים אצל כהן גדול, שהוא היה מקצר בתפילה של ביום הכיפורים, כדי לא להפחיד ולהביט את העם. ציבור לא צריך לפחד, כן? ציבור צריך להרגיש הרגשה טובה. זה היה סיפורים מעניינים עם הרבי מלובביץ' בעניין הזה, שהוא היה לפעמים, אני זוכר שזה היה, זה היה בתשנ"ב, ממש בהתחלה, היה לו שושנה ברגל, הוא בחדר שלו הוא לא יכל ללכת. הוא היה הולך על שתי שולחנות, ברגל באוויר. כאילו ממש בקושי יכל ללכת. כשהיה יוצא בחוץ לציבור, הולך רגיל, כאילו לא קרה כלום. אף אחד לא ידע שיש לו משהו. לא צולע, לא כלום, הולך, כאילו לא קרה כלום. רק מגיע לחדר שלו, היה כמו, לא יודע, מה היה כואב לו. זה לציבור, לא לתת להם הרגשה של צער. מעשה שהיה ככה היה עם רבאון מבלז. אני שמעתי את זה מעד ראייה. יום אחד הוא, בקושי היה רבאון. יום אחד הוא היה יוצא, בקושי אוכל, כידוע. הוא מגיל קטן, בקושי אכל. הוא שקל 39 קילו כשהוא נפטר. אמרו לו, הרי עבודת האכילה זה עבודה גדולה שאנו מאוד מאוד מתחשבים בה. אבל הוא אמר, זה רק מי שזוכה לזה. הוא אמר, רק צדיק מיוחד יכול לאכול. ככה היה אומר. הוא היה אוכל ממש קצת לפעמים 2-3 ענבים ליום. ככה היה ממש אוכל מעט. אבל מה, היה יוצא לטיש בשבת. היה בליל שבת, היה לו טיש. הוא היה טועם ופולט את זה מיד. הוא לא מסוגל לבלוע. כאילו, היה ככה טועם משהו ופולט. אז הוא טעם מהדג ונתקע לו עצם בגרון. בטיש, והוא לא אמר כלום לציבור. נתקע לו עצם בוושת בגרון, רציני, והוא לא אמר כלום, עשה את הטיש רגיל והלך. כשהוא הלך, נכנס לחדר שלו, אמר לשמה שלו, כן, רב שולם, אמר לו, תגיד לי אם נשארו חסידים עדיין בבית מדרש. הוא היה בחדר ליד בית מדרש. ונשארו שם איזה כמה בחורים, אתה יודע, אין להם מה ללכת לישון מוקדם. נשארו שם אחרי הטיש, הוא אמר לו שיגמר, שכולם ילכו, תודיע לי. עד שהוא חיכה שכל החסידים נעלמו, והוא אמר לו, לך תזמין רופא. נתקע לו עצב בגרון. הוא אמר לו, מה, לחלל שבת? הוא אמר לו, כן. פיקוח נפש. הלך, הביא רופא. הרופא הלך, הוציא לו את העצם מהגרון. הוא אמר, אני לא מבין, דקה אחת איך בן אדם לא יכול לסבול את זה ולא לצרוח. כאילו זה היה משהו אמתני ביותר, עצם רצינית ביותר, נתקע לו בוושת. שהוא אמר שמותר לחלל שבת, אבל כל עוד שהציבור נמצא, לא לצער אותם, אז הוא שיחק את המשחק עד הסוף, והחיכה עד שכולם הלכו. זה מה זה שהיה. כן? לא לתת, זה, כן, שמעתי את זה שמעתי את זה מבחור שהיה שם. לא, זה לא רק בגלל זה, רק גם אדם הולך ברחוב, עם פנים זועפות, כואב לו, אנשים מצטערים, הוא ייתן דין על זה. כן? לא יצא על אנשים אחרים. כן, שם אחרים. כן, שם אחרים על עם ישראל. הרי בחודשי הרי יצאו בירושלים, בקטוב, זה היה בירושלים?
בירושלים, בקטמון זה היה. כן. כאן מה שאני זוכר, כאילו מה שאני הבנתי מאותו אדם, זה היה בקטמון. הוא לא יודע שהתלמידים של סבא הפסידו את הלוויה של האדמו"ר. למה? הוא בשיעור? לא. זה מוצא שבת. רגע. סבא היה בפתח תקווה. ביום ראשון י"ד אב, תפשיל י"ז, נולד לו בן. איזה שעה? רק רגע, תכף. מה? שני ט"ו באב, אז לא היה טלפונים, מרן שלח מכתב אקספרס למדבר חזקיה. מברק. מברק. לשלמה כהן, שיודיע לחברים שנולד לי בן, בעזרת השם מכניס אותו לביתו של אברהם אבינו, ביום ראשון, כ"א אב, תפשיל י"ז, ביום הזה, בשעה 10:30, בביתי, רחוב ארלוזו בן תשע, פתח תקווה. וככה היה, זה היה מסבירה. נו. אז היה לפתח תקווה, לא היה כמו היום. זה היה תרם שעתיים וחצי נסיעה, שעתיים וחצי. אז הם קמו, התפללו בדץ, יצאו ב7:30-8 בירושלים, ואותו מושאי שבת נפטר רבי זרבר. באותו יום ראשון היה לוויה. הם הלכו וחשבו שיספיקו. הלכו לפתח תקווה, זה היה ברית של דוד, נולד, אה? כשהגיעו לירושלים ב4 כבר חזרו בארם לחוב. הם הפסידו את הלוויה של הרבי בגלל הברית של דוד. יא. זקו ברוך. חה. אז אתם יודעים בכמה דוד? כמה? הרב דוד. אב תפיני זה. חה. סודרים. רבה של ארנוף. ממשיכים. אז אומר לך, כן. אז אומר, גם פה משה רבנו היה עומד ומתפלל. את עם ישראל הוא ידע להרגיע, אמר להם הכל בסדר, אבל הוא עצמו היה עומד ומתפלל. אמר לו, מה תצעק אליי? אמר לו, עכשיו זה לא זמן להתפלל. נשאל את השאלה, בכל זאת, שעם ישראל שמצאים במצוקה צריך להתפלל, מה אתה רוצה? אלא כאן יש פירוש נפלא בזה, מהרב הגדול עם הבנים שמחה. הרב טייכטל עליו השלום. בא למשנה סחר. הוא אמר את זה ממש בסוף השואה, הוא ברח מהשואה, הוא צריך להגיע לרומניה, אבל הוא נהרג שם, בסוף השואה. ואז הוא אמר פירוש נפלא, הוא שמע את זה מרבן מבלז. הוא אמר, המעשה שהיה כך היה, המעשה שהיה עם הנועם אלימלך, שבא בחלום לרבי ישוע מבלז. רבי ישוע מבלז נרדם בשביעי של פסח, ולפני שהוא יצא לציבור בטיש, והוא חולם בחלום את הנועם אלימלך שבא אליו. והוא אומר לו, לנועם אלימלך, רבי, אתה הבטחת שאם המשיח לא יבוא בזמן שלך, הוא יבוא בזמן של התלמידים שלך. אם אצלך הוא לא יהיה, הוא יהיה אצל התלמידים. ככה אמרת. הוא אמר לו, אחרון התלמידים נפטר, והמשיח לא הגיע. ככה הוא שואל אותו בחלום. הוא אמר לו, אתה צודק. הוא אמר לו, אז בוא עכשיו תשאל אותי שאלה, ואני אענה לך תשובה, ואז תהיה תלמיד שלי, ובימיך יבוא משיח. ככה אמר לו. אמר לו, שאל אותו את השאלה הזאת. אמר לו, מה זה שכתוב בתורה? מה תצעק אליי? קריאת ים סוף. אמר, מה תצעק אליי? יש מצוקה, מתפללים, מה יש? מה חסרון להתפלל שיש מצוקה? למה הקדוש ברוך הוא בא, אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? אמר לו, ענה מלמלך בחלום, ואמר לו, מעשה שהיה, כך היה. היה מלך אחד גדול, משל, הייתה לו בת יחידה ומיוחדת, רק בת אחת הייתה לו. והבת הזאת, ברוך השם, התחתנה, והרתה, והייתה צריכה ללדת. יורש העצר אמור להיוולד. ואז, והקשותה בלדתה, 3 ימים ו3 לילות, היא לא מצליחה ללדת, עד שכבר היה סכנה לה ולעובר. והמלך כולו בלחץ. זה לא פה איזה משהו, זה לא לידה רגילה, זה לא ילדה רגילה, זה הכל מכל כל. ואז הוציא כל במלכותו, מי שיש לו יד ברפואה וידע ויצליח לילד את ה... את בת המלך ובצורה מיוחדת תקבל פרס גדול מיוחד. ואז הגיע יהודי אחד, תרגיל, ואז הוא אמר למלך, בוא, אני מסדר לך הכל, אבל תנאי אחד יש לי. מה התנאי? אומר לו, מה אני אומר לך אתה עושה? תהיה ממושמע. אומר לו, כן, אין בעיה. אומר לו, נכנס להדר, סגרו את הדלת, אמר לו, תראה. עוד רבע שעה תצא מפה, תודיע לכולם, נולד בן זכר. אומר לו, מי אמר לך? אולי בת. מה אני אשקר על האנשים? ולא ילדה, ומה אתה, בסוף מה יהיה? מה אתה עושה צחוק? הוא אומר לו, אתה לא רוצה, הלכתי. אם אתה רוצה, תעשה ככה. המלך לא ברירות, הרבה עשה. אחרי רבע שעה יצא לציבור, אמר, ההוא יהודי הזה הצליח לילד את הבת, ונולד יורש העצר, והתחילו חגיגות, ואתה יודע, עיתונאים, יש להם מה לכתוב.
ומכינים מסיבות, וזה יורש העצר נולד. טוב? אחרי כמה דקות שזה התפרסם, ובגדול, ילדה בדרך הטבע, בקלי קלות. כאילו לא קרה כלום. הוא הצליח. אמר לו המלך, אחר כך כל הכבוד לך, תודה רבה. אמר לו, מה הסוד שהיה פה? מה קרה? מה עשית? הוא אמר לו, זה גמרא במסכת סוטה בדף כף ב'. הגמרא אומרת שאם אתה רואה אלמנה צילנית, היא מתפללת ועושה ניסים, תדע לך שהיא מחשבת. כך מביא שם רש"י. כן? אומר, היא עושה כישופים, ויעני מתפללת, מפסיקה את הכישוף, ואז נהיה ישוע יעני, והיא מרוויחה את הכסף באמצע. מה? כן, בסדר. הבבות הראשונות, כן, מה לעשות. ואז רש"י מביא שם סיפור, שהייתה אישה אחת, שהיה אצלה בעל מקצוע, והוא שומע קופסה מקשקשת לבד, קולות, משמיע קולות, מה זה? ואז הוא פתח את הקופסה, וזה היה קשר של כשפים, שהייתה קושרת את העוברים בקופסה הזאת, וכשהיו נותנים לה כסף, יעני תתפלל, והייתה עושה ניסים, פותחת את הכשפים, וככה משחררת אותם. זה גמרא, זה גמרא במסותה כף ב'. אומר לו היהודי למלך, תדע לך, אתה יש לך אופוזיציה, הרבה רצו שלא יהיה פה יורש עצר. אם אין יורש עצר, המלוכה עוברת למישהו אחר לגמרי. הם סחרו מחשפים כדי שבת המלך לא תלד לעולם. לעולם היא לא הייתה יולדת. לא היה כאן שום בעיה פיזית, לא היה פה שום בעיה, היה פה כישוף תפקוע ולא יכלת לפתור את הבעיה. בזה שהכרזנו ואמרנו שהיא כבר ילדה והכל בסדר, אז הם הפסיקו מהכישופים, אמרו לא הצלחנו, אבל הפסיקו מהכישופים, היא יכלה ללדת בקלי קלות. זה הסוד, לא היה פה שום משהו אחר. זה המשל. אומר הנמשל, שעם ישראל נמצאים פה בכתרוג, מה עלה לעובדי עבודה זרה, אפילו עובדי עבודה זרה. עד שכתוב, קשה זיווגו של אדם וקשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. למי זה קשה? למי קשה? לבורא עולם? מה היה קשה לקדוש ברוך הוא לבורא עולם בקריאת ים סוף? מה, קשה לו לפתוח את הים? אומר לך, לא. היה קשה לו, כי יש פה כתרוג. מה, לעלו עובדי עבודה זרה, אפילו עובדי עבודה זרה. כמו שמביא הרבי הרייץ במאמרים בקונטרסים, אומר הרבי הרייץ מלובביץ', אומר הקדוש ברוך הוא מסר את הנהגת העולם שיהיה סדר בעולם. והוא ברא שיהיה דבר כזה כתרוג, ויהיה דבר כזה משפט. תגיד לי, קדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל, מה? הוא עושה את המקטרג, הכל זה הוא. הוא ברא את העולם בצורה כזאת שיהיה מקטרג ויהיה הלך המדינות. אתה לא יכול לעשות כאילו מה שאתה רוצה ובכיף. למשל, ראש הממשלה או בן של ראש הממשלה יעשה פשעים הכי גדולים, ואתה תגיד, רגע, מדובר פה בצמרת, תעלים עין, אי אפשר. יש פרקליטות ויש דין, אומר לך מה? אומר לך אין מה לעשות, יש דין מסוים, יש דין מסוים שמקובל בעולם וחייב להיות הלך המדינות, יש משפט, אין מה לעשות עם זה. גם פה כביכול הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת שיש אפשרות לקטרוג. אם יש פה אפשרות לקטרוג, יש פה קטרוג על עם ישראל אמיתי, בעייתי, מה הללו עובדי עבודה זרה? אפילו עובדי עבודה זרה, למה לאלה לקרוא את הים ולאלה לא? אלה לא. אומר פה אין מקום לתפילה. ברגע שאתה מתפלל, הקטרוג מתעצם. לא עזר לך כלום. ולכן אמר לו, מה תצעק אליי? תפסיקו להתפלל. אלא תראו את עצמכם שאתם חיים בנחת ובשלווה ולא רע לכם. תיכנסו למים. תיכנסו למים, כמו שאומרים, רחצה בים עכשיו. בכיף. לא להרגיש מצוקה, לא לשדר מצוקה. ברגע שלא יהיה פה מצוקה, הקטרוג יפסיק, ואז אני יכול לפתוח לכם את היום. זה אומר, מה תצעק אליי? זה לא זמן לצעוק עכשיו. והבן איש חיים מעריך בזה, אומר, איזה אי עבודה שבלב, זו תפילה. כן? כן? ולעובדו בכל לבבכם, איזה עבודה שבלב, זה באמת עבודה קשה. להתפלל עם כל הלב, בכל לבבכם, זה עבודה עבודה. זה אומר לך, עבודה גימטריה אלוקים. עבודה גימטריה אלוקים. שאדם מתפלל, מקטרג, יש עליו מקטרגים, וזה מעורר את מידת הדין. למה? מה זה תפילה? הגשת בקשות. אתה מגיש בקשה, אני רוצה ורוצה ורוצה. יש דיון עכשיו, מגיע לו או לא מגיע לו, פותחים לו את הפנקסים.
וזה גורם קטרוג, לכן זה מידת הדין. עבודה, התפילה זה, זה מצד העבודה שבלב, זה, זה גימטרי האלוקים, וזה גורם קטרוג. רגע, רגע. אז הקטרוג הזה הוא בעייתי לפעמים כשיש קטרוג. תפילה, בזמן שיש קטרוג, תפילה לא עוזרת, אלא מפריעה. ולכן מביא החתם סופר במסכת חולין, דף מהם, אומר, נדרים דף מהם, סליחה, אומר שלכן זה מצוות ביקור חולין, כמו שכותב השולחן ערוך, כדי להתפלל עליו. השולחן ערוך אומר את זה, בעל הרשין למד חט. למה הולכים לבקר חולה? להתפלל עליו. אומר, להתפלל עליו הבית שלי, מה אני צריך ללכת אליו? אומר, אם אתה מתפלל אליו הבית, אתה מזכיר את השם שלו. כשאתה מגיע אליו, לא מזכירים שם, אלא אומרים, אל נער, אפן עלה. לא מזכירים שם. ולכן, זה, תדעו לכם, זה חסרון גדול. אנשים באים לבקש ברכה מרב, או מישהו, אומרים את השם, או סנדק, אתה יודע, אומרים, משה בן, בן רבקה. אומר, אני לא אומר שם. אתה פה, ואני מברך אותך. מה, בשביל מה להגיד שם? כשאתה אומר שם, עשית יותר גרוע. בזה שאומרים בפניו, לא צריך להגיד שם, זה הדרך שפותחת ערוצים, לא, אין פה כתרוג. ולכן זה מעלה של ביקור חולים. המעלה של ביקור חולים זה לבקר את החולה בפניו ולומר אין הרפנה לא, ואז בצורה כזאת אין כתרוג ואין מקטרג. הבן איש חיים מביא חידוש גדול באחד הספרים שלו, שזה המעלה שבן אדם פוגש את חבר שלו לברך אותו. מה נשמע? מה שלומך? שם אתן לך... סתם. למה? הוא אומר, כי זה לא תפילה. השטן לא נמצא פה. הוא אומר, בבית הכנסת, תפילה, מידת הדין, השטן מקשיב, כל בקשה, עושה עירור, עושה בעיות. הוא אומר, ברחוב, בזה, מברך אותו, עבר בשלום, השטן לא הרגיש. זה, זה חידוש גדול, כן. הוא אומר, איך קוראים לך? זה חסרון, לא נכון. אסור להגיד שמו, זה חסרון. שמברכים בן אדם בפנים, אומרים לו, רפואה שלמה, תהיה בריא, מה שאתה רוצה, לא, בלי שמות. הרבה יותר טוב לא להזכיר שם. מי הוא בפניך? זה בסדר? אז לכן פה זה היה קצת חסרון בעניין הזה של התפילה. כן, מה אומר? אני נמצא פה בסבתא שלי, עליה שלום. זה, בעלה של... אשתו של... שמואל. כן. תודה רבה, סקלי מצוות. היו גויים, אבל גם העצם זה שבן אדם שם את הקדוש ברוך הוא, איך שאני, אני, אבל ניסם אותך למעלה, השם שמך ברכה, דווקא זה גורם לסיבור. מה שאני עושה עם היצירה שלי מתעשה, כל הדברים האלה, הכל פה, אבל יודע, אתה קובע למעלה. אז למה שכזה מצריך כתרוג? הוא יודע שתפלל אליו. למה שמצריך כתרוג? אוקיי, יש בזה מעלה, אין ספק שיש בזה מעלה. הוא שואל, בזה שאדם מתפלל לבורא עולם ומאמין שהכל מהקדוש ברוך הוא והוא מתפלל, זה מעלה גדולה בפני עצמה שצריך בגלל זה שיהיה לו ישוע. זה מעלת התפילה היא מעלה שאין כמוה. בוא נתקדם. אתה רואה כמו משה רבנו עם כל המעלות שלו וכל הדרגות שלו וכל המסירות נפש שלו לעם ישראל, אפילו אחי בלי תפילה לא היה יכול להיכנס לארץ ישראל. עד שהוא אמר לו, אל תוסף דבר אליי. אתה רואה שמכוח התפילה כמוה גדול. ויש לך גמרא, גמרא מסכת ברכות, דף למד ב', אמר רבי אלעזר, גדולה תפילה, שמשה רבנו שהיה גדול מאוד במעשים, מי לנו גדול במעשים טובים גדול ממשה רבנו? ואפילו האחי לא נענה אלא בתפילה, איפה נענה? אומר אשי, אומר המערשה, בזה שהוא זכה לראות את ארץ ישראל, זה בזכות התפילה. רגע, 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 אני רק אתחיל. אומר שהוא זכה לראות את ארץ ישראל, זה בזכות התפילה. אילו לתפילה לא זוכה. בסדר, אז קיבלו חצי, כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא ייכנס, לא משנה מה הסיבה, אבל לפחות הוא ראה, אילולא תפילה לא היה זוכה, לא היה זוכה לראות. זאת אומרת, כוח התפילה הוא גדול, ויותר מזה יש פירוש נפלא מהרב מלינינשבורג, נו? רב שמלכה מלינינשבורג, רבי שמלכה מלינינשבורג. הוא אומר, למה אנחנו אומרים בתפילה על הצדיקים ועל החסידים, ועל, ושים, כן, ושים חלקנו עימהם. הבוטחים משמך באמת ושים חלקנו עימהם. אנשים שיש להם ביטחון אמיתי, אנחנו צריכים להתפלל עליהם. הבוטחים בשמך באמת. אני, הפשוט, צריך להתפלל על מי? על הבוטחים בשמך באמת. הלוואי שאנחנו נהיה בבוטחים בשמך באמת. למה חכמים, חז"ל, תקנו ברכה על הבוטחים בשמך באמת? אומר רבי שמלכה, אומר פירוש נפלא, אומר אלה שיש להם ביטחון בהשם מוחלט, הם לא מתפללים להשם. הוא לא מרגיש מצוקה, הכל טוב לו,
החיים ורודים, הכל כיף. הוא לא רוצה ישועות, הכל כיף לו. אז יש לו חסרון גדול שאי אפשר להושיע אותו ושלוח לו ברכה, כי הוא לא מתפלל. ובלי תפילה אין כלום. חזל תקנו לנו אנשים הפשוטים תפילה על הצדיקים האלה הבוטחים בשמחה באמת שנתפלל במקומם שהם יוכלו לקבל את הישוע. פלא פלאות. אומר אדם הצדיק שיש לו ביטחון מלא בהשם, אבל הוא לא יתפלל, הוא לא יקבל את הישוע. רק אז אכן חזל תקנו לנו ברכה עליהם כדי שיקבלו. זאת אומרת, ודאי שהתפילה הוא כוח גדול ואין סופי וזה הכלי הראוי לקבל. אבל בכל זאת זה מעורר כתרוג על הבן אדם. כן, מה אומר? זה מי שברך לך לשאת אותו על לא להגיד את השם? מה? לפי דבריך, לא צריך להגיד את השם? אם אתה פה, כן, נגיד, נברך אותך. מי שברך אבותינו, נברך אותך, בשביל מה להגיד? אומרים את השם, אומרים את השם זה בשביל לקבל כסף. החזן רוצה שהוא יתרום. כן. לא, זה פרסום מניסה. אומרים, פלודי אלמוני, שם יתנדב. לא צריך להגיד את השם. ככה זה עובד. בוודאי שלא. מי שנמצא במקום עדיף לא להזכיר את שמו. זה היסוד הגדול, זה פשוט, אמרנו מקורות, כן? זה שולחן ערוך, וזה החתם סופר, ככה מסביר את השולחן ערוך, וזה דבר פשוט ביותר, זה אמיתי ביותר, כן? ועוד מה אנחנו ישנו, עוד פירוש נפלא יש בזה. אומר, מה תצעק אליי? ראשי תיבות אמת. מה נזכר פה? מידת האמת. כאן קודם כל צריך לדעת שאנשים אמיתיים נגאלו ממצרים, אנשים שקרנים לא יצאו ממצרים. כל אלה שמתו במכת חושך זה אנשים שלא הייתה בהם מידת האמת. והם לא נגאלו. שקרן לא נגאל, וגם לעתיד לבוא ככה זה יהיה. מי ששקרן לא יגאל, כולם יגאלו. לעתיד לבוא כולם יגאלו. רק לא, יש כאלה, כתוב בחסד אברהם אזולאי, שרק 7,000 יהיו בזמן שיבוא משיח. מה הפשט? הכוונה שהם יזכו להיכנס לקבלת פנים שלו, יהיה קבלת פנים באיזה אולם גדול, הקורונה תיפסק, ואז יהיו רק 7,000 מקבלי פניו. אחרים יראו אותו דרך מסכים. לא, 7,000 יזכו לקבל פניו, 7,000 בלבד, השאר דרך מסכים. הרב, איזה בושות. בשעות, מה? פתאום נראות על זה, הוא דתן חובות, ההוא נכנס. כן. והוא הראש, הרב של העיר, ההיא, לא נכנס. כן, מה לעשות? כן. השם יראה ללבב, לא פשוט. כן, כן. השם יזכה אותנו, לא פשוט. לכן, אומר לך, מידת האמת. יש אדם שהוא שקרן ומשקר את עצמו, לא חושב שהוא משקר מישהו אחר, משקר את עצמו, הוא אדם שקרן. אנשים שהם לא אמיתיים ולא עקביים ולא הולכים בצורה ישרה בכל מצב לעבודת השם, זה אנשים אלה לא נגלו ממצרים. הקדוש ברוך הוא אומר את זה בסנה כבר למשה רבנו. אומר מה שמו, מה אומר עליהם? אהיה אשר אהיה. מה זה אהיה אשר אהיה? אהיה גימטריה שלו 21. 21 כפול 21, גימטריה שלו הם 441. אמר לו מי שיהיה אמיתי, אפילו עובד עבודה זרה יגאל, אבל אדם שהוא לא אמיתי לא יגאל. לכן אלה שלא רצו לצאת ממצרים היו אנשים שלא אמיתיים, לא רוצים לצאת, נשארו שמה. אבל אפילו עובדי עבודה זרה, אבל הוא אמיתי, מידת האמת היא מידה גדולה. כאן זה תשובה לקטרוג, ככה אומר פה האדמו"ר הגדול מסרט ויז'ניץ בספר מקור ברוך עליו השלום. אומר, הוא היה בעל מוחים גדולים, כידוע אהבת ישראל, המקור ברוך. הרב הגדול, אהבת ישראל מויז'ניץ, היה בו ארבע מידות, ארבע דברים היה בו. את החוכמה נתן לילד הזה, לכל ילד הוא נתן משהו. את החוכמה הוא נתן לילד הזה. הרבי ברוך, הוא הקים את סרט ויז'ניץ, כן? הגדול. הסבא, הסבא של מי שהיום. איזה דרך הוא נפטר? מה? איזה דרך הוא נפטר? בית חשמל תפיק עבדה. הוא היה חתנו של הרב אהרן מבעלז. תגיד לי, הרב שריקי ממושב כיסלון, מה הדרך שלא נפטר? הרב שריקי ממושב כיסלון, איזה דרך נפטר? מה הוא אומר? מה שומר? הרב שריקי... יאללה, חבל על הזמן, ביטול תורה. ביטול תורה! מי זה הרב שריקי? לא, מישהו אחר זה. בואו נמשיך, חבר'ה, חבל. רגע, בוא נגמור, מידת האמת. התחלתי על אמת. נו, עשית? נו, מה הבעיה? כבודו, רק לבקש
בקשה אחת. נכון. אז תמור רב אחד פה. אמר, יש אפשר כמה. כמה, והכל מבשר. אין בעיה. אין בעיה, תנסה. תנסה, תגיד לי תשובה. קורדי. לא בקבוק אחד של עד. תביא ארבע בקבוקים. על כל אחד תרשום בקבוק אחד. הבקבוק אחד אמר. אדם רוצה שלושה. בוא ניפגש שנה הבאה, ותגיד לי מי צדק. ברוך הוא נותן. הלאה. אני עשיתי כאן, אני עשיתי. הלאה, בוא נמשיך. ארבע בקבוקים, אבל הראשון... הראשון תופס. יופי. אתה צריך להשיג בהיכל? מה? לא, מה פתאום. אסור, מה פתאום? אסור להכניס בקבוקים להיכל. מה פתאום? בבית, בבית, בביטרינה. אסור, אסור, מה זה פה? מה? זה אסור, זה אסור. זה סיפורים, סיפורים שאסור לעשות אותם. בוא נמשיך. למה גזרו טומאה על הספרים שלא יכניסו אוכל? אסור, זה קדוש. מה אתה מכניס פה בקבוקים להיכל? מה זה פה? עושים לצנות, זה... טוב, בוא נמשיך אנחנו. מידת האמת. כאן היה כתרוג, די, מה? עד הלילה, עד השקיעה. כן. היה כאן כתרוג גדול על עם ישראל. מעלה לעובדי עבודה זרה. רגע, אני בשתיים. כן, אז היה כתרוג גדול. מעלה לעובדי עבודה זרה, אפילו עובדי עבודה זרה. מה התשובה לכתרוג אמת? המצרים שקרנים. המצרים... כמה שהם היו מובחרים, הירי דבר השם מעבדי פרעה הניס את עבדיו. אלה שרדפו אחרי עם ישראל ויקח 600 רכב בחור, הם היו המובחרים שבהם. ככה בלעם הרשע אומר, פרשת פנחס רשי אומר, איננה היו בדבר בלעם. אמר לו בלעם, אמר למי, לבלק, אפילו אתה אוסף את כל המוני העם, אומות העולם לא תצליח נגדם. האם אתה יותר מעבדי מפרעה שלקח 600 רכב בחור, מה הפירוש? הוא אמר, בלק, הם הבינו שמלחמה נגד ישראל זה צריכה להיות מלחמה רוחנית ולא גשמית. הכוח הפיזי והגשמי פה לא תופס. זה בלק הבין את זה טוב מאוד. ואז הוא אמר, אני אקח מובחרים שבאומות העולם. אני אקח את הטובים שבהם, שהם יהיו נגד עם ישראל. הוא אמר לו, וכי אתה יותר מהמצרים? הרי מי אלה המצרים שרדפו אחרי עם ישראל? ושש מאות רכב בחור, מהמובחרים שבהם? הירי מעבדי פרעה, הניס את עבדיו. האלה הטובים ביותר ששרדו את עשרת המכות, הם רדפו אחרי עם ישראל. והיה כאן מלחמה רוחנית. הם המובחרים שבהם, הם היו הצדיקים שבמצרים. הטובים ביותר שבמערכת. לא פוליטית, אלא פיזית. אז, ועם ישראל היו במצב רוחני על הפנים. אז זה ממש היה פה בעיה שכתרוג, היה כאן חסרון. אומר לך, מה החסרון של הגוי? שהוא שקרן. אומר רבנו יונה במסכת אבות, אדם שקרן, אין לו תקנה עולמית. כל המידות שיש לבן אדם, גאווה, כעס, וכל המידות שלו יהיו, יש להם אפשרות לתיקון. אדם שקרן הוא אדם מושחת בשורש שלו. אדם, ואומר הפסוק, תאבד דוברי חזב. אין לו תקנה עולמית, אלא אבדו. אני מכיר אנשים כאלה. הוא סתם על כלום משקר. אם יש לו טובת הנאה מזה, אני מבין. שיקר לו טובת הנאה. שום דבר. אתה יודע מה? יותר מזה, שהם מתים, בסיינסים מעלים אותם, הם משקרים בסיינסים. כן, כן. שקרן זה שקרן גם אחרי מותו. עד הסוף. זה ממש, זה טבע רע בגוף הבן אדם. כל כולו, אומר רבנו יונה, זה השורש שלו רע. זה רוע גמור, צרוף ברוע. וזה אומר הפסוק, זה אומר אמת. מה תצעק אליי? זה תשובה לכתרוג. כשאתה שואל אותי מה עלה לעובדי עבודה זרה, אפילו עובדי עבודה זרה, אומר לך כן, אבל אלה אמיתיים ואלה שקרנים. אלה המצרים, הגויים, שקרנים. אבל ישראל, אפילו אם הוא עובד עבודה זרה, אבל הוא אמיתי. ואם אדם אמיתי, אז השורש שלו טוב. ומה שהוא עובד עבודה זרה, זה מעטפת חיצונית. פלא פלאות, זו תשובה אמיתית. אתה היום לך לא מבין את זה. כן, היום אתה, אין לך את היצר הרע הזה, אתה לא מבין את זה בכלל. איך אמר בן אשה? אמר לאותו תנא, היית מרים את הגלימה שלך לערוץ ההר.
אומר, מה ההסבר בזה? מה זה לוקח את הגלימה לרוץ? הם היו, שמעתי הסבר נפלא, אומר, כדי, היה להם יצר הרע לעבודה זרה, אבל הם היו עושים כל מיני דברים, פטנטים, כדי שלא יהיה להם קל ללכת לעבוד עבודה זרה. לכן מה עשה? עשה לעצמו גלימה ארוכה, עם אבנים טובות ומרגליות כבדים, שכדי ללכת לעבודה זרה הוא לא יכול לרוץ, כי צריך ללכת איזי איזי, ובינתיים יחזור בתשובה, ואולי בינתיים לא ילך לעבודה זרה. אומר, אם היית במקומי, היית מרים את הגלימה, תופס את האבנים בידיים ורץ, לא היית הולך לאט לאט כמו שאני הולך. אתה רואה, יצר הרע של עבודה זרה היה כל כך קשה, אנחנו לא מבינים את זה, אבל היה להם יצר רע קשה כזה, שהם היו מנסים להתגבר ומנסים לעשות משהו ולא מצליחים. זה לא, זה כן. ודוגמה לזה זה עריות של היום, גם זה רק עין אחד, כן? אז לא היה עריות? אז היה שתי, היה גם זה וגם זה, היום. כן, היום זה חצי, היום זה חצי. חצי ממה שיש. חצי. היום זה, מה שיש חיים וחצי. יהיה בסדר. כן, כמו רבה בבית הדין, כן. היום לא עושים חשבון. איך אפשר להגיד זה? זה הניסיון הגדול, ברוך השם. אבל זה, אני צריך לדעת. כל המכשירים, כל האייפונים, זרוק אותם בפח. אנשים אסור לעצמם להביא את עצמם לניסיונות. כן, אני יודע. אני יודע, מה תשאל שאלות? זה ככה כתוב, מה? יש לך פירוש אחר? מה? כן? מה אני יודע? ככה כתוב? מה שכתוב, כל הגדול מחברו, יצא גדול ממנו. יצא רק כפול. כן. כל הגדול מחברו יצא גדול ממנו נאמר לעניין עריות, אמרנו ככה כותב סדר היום. טוב, תראה, יסודות יש סודות, אבל אין מקרה יוצא מדי פשוטו, כך כותב מהרש"ל רבא בר חנה במסכת בבא בתרא. מה הדברים הכי מוזרים הוא אומר את זה, מה תגיד את זה על פשט? יש דברים שהם כפשוטו, זה אומר שבן אדם צריך לשמור על עצמו חזק. זה ראית סבא? שם פעם סבא שאל אותו, רבי אלעזר אבו חצירה, שאל את סבא, מה זכית שהבנים שלך תלמידי חכמים? הרי הגמרא אומרת, פני מה בניהם שתלמידי חכמים אינם תלמידי חכמים. זאת אומרת, רוב הרבנים, הבנים שלהם לא תלמידי חכמים. זה הפוך על הפוך. לא משנה מה הסיבות. הגמרא כבר שואלת את זה. הוא זכה, נדיר מאוד שמישהו יזכה לזה. וסבא זכה, ברוך השם. אומר לו, למה? אומר לו, אני תולה את זה בשמירת העיניים. סבא היה מאוד מאוד מקפיד על שמירת העיניים. מאוד. היה מצייר ציורים כל הזמן. היה מצייר ציורים. מה הוא היה עושה בדיון? היה שומע את הטענות של האיש, לאישה, בלגן, וזה נושאים לא פשוטים שם. בעין העזר, זה לשמוע דברים שלא צריך לשמוע ולחקור. זה לא פשוט להיות דיין. כמו שאומרים, זה הג'ורה של המדינה, ככה סבא עמרם עליו השלום היה אומר. פעם אמא שלי הייתה צריכה אותו, דחוף, לא יודע מה, הלכה לבית הדין. הוא אמר לה, אחר כך בבית, אמר לה, איך הגעת למקום המתונף ביותר בעולם? איך הגעת למקום הזה? מקום הכי גרוע. שמרחם. והיה, מה סבא היה עושה? היה מצייר ציורים. הוא היה צייר, אתה יודע, הוא היה צייר מאוד גדול, היה לו חוש גדול בציור. איזה סבא? הרב עובדיה. היה צייר. כן, אז הוא היה מצייר להם רמב״ם, היה חוזר הביתה, מי שהתנהג הכי טוב, ילד שהתנהג הכי טוב קיבל את הציור. הוא היה מצייר בדיונים את הציור כדי לא להסתכל על בעלי הדין, לא לראות את הפנים שלהם. והסבא השני, רבי עמרם, הוא גם לא היה מסתכל, אבל מה הוא היה עושה? היה לו פטנט אחר. הוא היה שם ערימת ספרים, הוא היה נמוך, הוא היה אדם נמוך, הוא היה שם ערימת ספרים ומתחבא אחרי הערימה. היו רואים שתי דיינים, השלישי לא... אבל היה מחיר הרבה פעמים. לא נראה. הוא יודע לתפוס. אני יודע, אני יודע. לא, אבל הבעיה היא פה שהעירת שמיים של הדיין כבר לא, הוא לא יישאר עירת שמיים. כמה אתה יכול להסתכל על נשים וכמה אתה יכול להסתכל על נשים מיוחדות, זה לא נשים צדיקות באות לבית הדין, אתה יודע מה מדובר. אבל אתה מסתכל עליהם, מה נשאר ממך? נשאר לך, מה, הבן אדם, הדיין לא צריך עירת שמיים? מה יישאר ממנו? אתה יודע, שמע, שכה למעשה.
יש מחלוקת גדולה בין העדה החרדית לרב לנדו בהשגחה בעולמות. עדה חרדית בעולמות לא מרשים למשגיח להיות אחרי שבע באולם. הם מקפידים עליו שהוא יפתח את האולם, אין דבר כזה שהתחילו הבישולים בלי שהמשגיח מגיע, הכל יפה. הרגע החשוב ביותר, חלוקת המנות והאוכל, המשגיח לא יהיה. אתה מגיע, למה? הוא אומר, כי לא יהיה לך משגיח. בגלל שיש שם מלצריות, ויש שם בלגן במטבח, אומר, יהיה לך משגיח, שבוע הבא כבר הוא לא משגיח, הוא כבר במקומות אחרים. זהו. לכן, הוא בדעה, עדה חרדית בדעה, שהמשגיח יעזוב את העולם בשבע. ברגע שהאירוע מגיע, מתחיל, אסור למשגיח להיות. למה? שישאר לו עירת שמיים. רב לנדו לא ככה, ובאמת המשגיחים יש להם בעיות. לא פשוט, אף בן אדם לא עשוי מפלדה, ומי אומר משהו? אדם צריך לשמור על עצמו, וסבא אני זוכר, היה מגיע לחופות, אני זוכר אותו טוב, היה מגיע פה בפריון, היו מזמינים אותו לחופות, היה מגיע, היה לפעמים הוא היה בא בלי שמש, בלי כלום, לבד, ככה. היה מה? היה בא לבד, בלי שמש, לא היה מישהו מלווה אותו. אני ביטור ילד, הייתי רואה אותו, הייתי עוזר לו להיכנס. הוא היה עומד, לא זז, מוריד את הראש עד שהאנשים יזוזו, לא היה מסתכל, לא היה מסתכל בכלל. אני מאוד מקפיד על העניין הזה של שמירת העיניים. מה, זה לא דבר של מה בכך. אבל תגיד שהרבדה ילך ברחוב, אין שירה למטה. הרב שתמיד ילך, אין מסתכל למטה. כן. אבל עזר לא מסתכל. טוב. רק גברים, לא מסתכל. רק אתה מתחיל לדבר, אז הוא יודע, אני מדבר איתו, אז הוא מרים או לא מרים. עם זה, אז הוא מרים את הראש ככה. לפעמים היה מרים, כן. למי שהיה זוכה. כן, זוכר אותו, כן. עליו השלום. טוב, זה משהו מיוחד, זה קיצונות. אני מדבר על מינימום. כן. אז סבא שלי רבי עמרם היה מאוד מקפיד על שמירת העיניים, מאוד מאוד. אבל בית הדין היה בדיזנגוף, אז איך עוברים... אז איך עושים? הוא היה נוסע רגיל. אז איך עוברים כביש? בדיזנגוף, איך עוברים כביש? היה לו פטנט. הוא היה מסתכל רק על הרצפה. הוא היה עומד ליד ברמזור, והוא מסתכל על הרצפה. הוא רואה אנשים עוברים או זה עובר איתם? ככה הוא היה. הוא לא מסתכל אם יש אור ירוק או אור אדום. אי אפשר להסתכל. הוא היה מסתכל על הרצפה, והיה לפי הרגליים של האנשים, היה יודע אם אפשר לעבור כביש או אי אפשר לעבור כביש, כן? זה אנשים מיוחדים. אבל אומרים לך, לא, אנחנו ברוך השם בדרגה הרבה יותר גדולה, כן? שברהם עלינו. זה היה הרב גליזקי, עליו השלום, שאלו פעם שאלה בחוץ לארץ, אבל אדם עכשיו עובד, רואה נשים, מה, לא הסתכל עליהם, מה, עוד הכביש באדום, מה אתה עושה? אז הוא אמר דבר מאוד חכם. כן. הוא אמר, תגידי, ליד הבית שלך יש מעבר חצייה? כן. כמה קווים לבנים יש? לא יודע. ככה נסתכל על משה. טוב, יש אגרות משה. תשמע, תשובה, הלכה למעשה אגרות משה. יש שיטות בפוסקים שאומרים שהסתכלות על אישה בלי התבוננות מותרת. ככה המשנה ברורה כתב בסימן עיני. וזה לא נכון. זה לא נכון, למרות שתראה את הבית ככה כתב, לא נכון, למה לא נכון? המשנה ברורה בסימן רש כף ג' בביאור הלכה, בדין של הרואה בן אדם יפה, צריך לברר ברוך שככה לא בעולמו, אז מי שרואה אישה נער מברך ברוך שככה לא בעולמו, נכון? שככה לא בעולמו, ככה לא בעולמו, כשברכו ברא בריאות יפות. שככה לא בעולמו. כן, כשברכו ברא בריאה יפה, אומרת הגמרא, כן, כן, בשקף גמל. אומרת הגמרא, רבי יוחנן ראה אישה יפה וברך עליה, אומרת הגמרא איך הוא ראה? תעץ הגמרא קרן זווית. אומר לי המשנה ברורה בביאור הלכה, מכאן ראיה נגד האחרונים שאמרו, שאם אתה רואה ולא מתבונן מותר, אומר, היית מתרצי, רואה ולא מתבונן, ראיה מפה שאין יותר רק בקרן זווית. הנה המשנה ברורה חוזר בו, ופוסק להלכה במשנה בתרה שלו, שאסור להסתכל על אישה אפילו אם אתה לא מתבונן. האגרות משה לא אוחז מזה, והוא אוחז שמותר, אבל הוא מסיים לאיסור. הוא אומר, מי אתה שתחליט איפה ההתבוננות? זה כחוט השערה, הסתכלת ולא התבוננת, על מי אתה צוחק? מה, איפה זה עובד? איפה הקטע פה? אומר לך האגרות משה למסקנה, וגם סבא מעתיק אותו, שלמסקנה לא להסתכל לאנשים, וגם סבא ככה נהג, הוא תספר לי סיפורים שהוא, כן, מה פתאום? הלכה למעשה לא, ואין דבר כזה להסתכל ולהתבונן, וכמה שהדור יותר מקולקל, ככה צריך יותר שמירה. הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. כתוב שם רבי יוחנן, אשתו, אחותו הייתה כל כך יפה. כן, ריש לקיש. ריש לקיש, אשתו של ריש לקיש, הייתה כל כך יפה. אז הוא אומר, לא, התרגש, כאילו,
לא, זה לא הולך ככה, זה לא הולך ככה. סיפורים. כן. מה אתה אומר? עזוב, נו. אבל חוזרים בתשובה, רוצים כיסוי ראש, מה ההבדל? זה שקר, זה השקר של העולם. אין ספק שזה שקר. לא, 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 זה לא בגלל זה. לא, בדרך כלל חוזר. כולם רוצים פאה. זה עולם השקר. זה שקר, שקר, זאת אומרת. כן, אין ספק בזה. השם מרחם על עם ישראל. תשמע, שוב, הדברנו עכשיו לשקרנים, נכון? עבודת השם זה לא בדיחה. זה לצחק אותה, לא צחק אותה, תהיה בכולל, לא תהיה בכולל, זה לא הקטע עכשיו. עבודת השם זה עבודת השם. שקר, אתה משקר על עצמך. אתה לא שקרת על אף אחד. פתאום אדם נתפס, איך אבא אומר, מחר את נפשו לשטן. פתאום אתה רואה בן אדם שהוא שקרן. למשל, שנים רבות, חרדי, עובד את השם, לומד, לא לומד, זה מעניין אותי הרבה. פתאום, יש לו איזה סכסוך עם השכן, לא יודע מי, קופץ לבית משפט, שם הוא יצא זכאי, הוא יודע בבית הדין הוא לא יצא זכאי, הולך לבית משפט, אמרתי, בשביל בצע כסף אתה מוכר את עצמך לשטן עכשיו, אתה הולך לבית משפט, אתה לא מתבייש? דיברנו על זה על ירושת הבת, לא מזמן, אשתו חמיב לא עשה צבא, לפי החוק אשתו יורשת, אתה רואה את הבן אדם, אומר אני רוצה את הירושה. אבל לעשות, תגיד אני לא רוצה? 100%. אם הם רוצים להביא לך מתנות, אני לא אגיד לך שונה מתנות תחיה, אני אגיד לך תיקח. אני לא מכיר אנשים שמחכים מתנות במיליון שקל. מה? לא, אתה צריך להגיד להם במילים האלה, סבא אמר לי, סבתא, את אומרת להם שלכם הכל, לי אין כלום. הרי האמירה הזאת, אם יגידו לך, אנחנו רוצים לתת לך, אין לי בעיה לקבל מתנות. אני לא יחמיר עליך ויגיד לך שונא מתנות יחיה, אלא כמו שהבתחנים אומרים, שונא מתנות יחיה עני. כן, אין לי בעיה, אבל, כן, ככה אבא היה אומר, אבל לא אתה אומר זה, אבל לגזול, תגיד לי כמה עומדים בניסיון הזה, כמה ירושה יותר גדולה, הניסיון יותר גדול, לא עשו קניין, לא עשו כלום, ופתאום, היראת שמיים של הבן אדם מתגלית ברגעים מסוימים בחיים. זה לא חוכמה, כמו שאומרים, לקום להתפעש 3 פעמים ביום. החוכמה היא של לעמוד בניסיון מסוים. יש אנשים שפתאום אתה רואה אותו, איפה היראת שמיים שלך? זה שקרן. אדם שקרן זה שקרן, למה לעשות עם זה? זה צריך להיזהר מהדברים האלה, להיות אמיתי בעבודת השם. ככה, כמו שאמר רבא, במטותא מינייכו, לא תרתו תרתי גיהינום, בבקשה ממכם, לא תרשו פעמיים גיהינום. גם בעולם הזה הוא לא נהנה, יעני היה דתי, ובסוף צחק על עצמו, וברגע מסוים אתה רואה שהכל כלם פאדי. כל עבודת השם שלו לא שווה שום דבר. כלם פאדי. כן. בסדר. אז זהו, אחר כך אומר, אז זה כאן משה רבנו עכשיו כאן קורא את הים, הרים את מתך, משה רבנו מרים את המתה, הוא לא ייקה במתה על המים, לא. עם ישראל כתרגו על המקל שמשה רבנו אמרו, זה מקל מקולל, מביא כללות, מביא דברים רעים. חשבו על המקל שלו, מתה האלוהים שהוא דבר שלילי, אמר הקדוש ברוך הוא על המקל הזה, זה מדרש רבה, תראו איך הוא עושה דברים חיוביים, הוא קרא להם את הים. כן, אז אומר, ואת משה את ידו על הים, והולך אדוני את הים ברוח הקדים עזה כל הלילה. יעשה את הים הערבה ובקוע מים. כאן הרמב"ן אומר יסוד עצום, שלא ייתכן שיהיה נס ב-100% נס. חייב להיות נס שיהיה לזה התלבשות בדרך הטבע. כי אם לא כן, זה הפך מהבחירה. אם הקדוש ברוך הוא מראה נס, שחור הלבן, שזה 100% נס, בלי הסבר איזה הכי קטן בדרך הטבע, סתרת את העניין הזה של הבחירה. הקדוש ברוך הוא תמיד נותן מקום לפיקורסים לטעות ושיהיה לזה הסבר דרך הטבע. למה? קריאת ים סוף התחלק ל-12 חלקים, כל מימות שבעולם נבקרו. ולא משנה, מדבר על המדרש שאומר שהיה שם פירות, אילנות וכל מיני דברים. בקיצור, ממש היה משהו. אבל מה? היה כאן חסרון אחד. מה החסרון?
ויולך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. למה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות רוח חזקה מיוחדת בקריאת ים סוף? לתשובה לאפיקורסים אומר הרמב"ן, שיגידו שאחת ל-2600 שנה יש רוח חזקה וכזאתי, והנה היה מתייבש ונהיה קרחונים ובדיוק הם ניצלו את הזמן. איי, למה בדיוק אלה נכנסו ואלה תבואו? איי, למה זה פשוט פוקסים ותראה, תחכה עוד 2600 שנה, נדבר. זה תשובה של המדענים. כל דבר שאתה שואל את המדענים, יש להם הרבה דברים שהם לא יודעים לענות. לא יודעים לענות, אומר לך למה? אומרים לך, תראה, המדע לא הגיע למחקר, תחכה, הוא יגיע לתשובה הזאת. שאין תשובה, זה התשובה שעונים לך. זה, תמיד יש מקום לאפיקורסים לטעות. לכן זה היה פה, ויולך השם את הים, ברוח קדים עזה כל הלילה. זאת אומרת, היה שם רוח עזה שלא הייתה מימי קדם. תשובה כאילו זה קרה את הים, אבל זה לא אמיתי. זה לתת תשובה לאפיקורסים. לא על היה, נרים את היד באוויר. נטה מתך, לא עיקה, לא עיקה, באוויר. אבל להרים מתך, עירים. הוא לא עשה, זה נאמר ביור, פה זה לא נכון. פה זה בסדר. הפירוש גם הרם את מתך, זה הנח את מתך. תעזור אותו בצד והרים את היד שלך. זה פשט הפסוק. הרם את מתך, זה תניח אותו, ונטה את ידך, ותרים את היד. אבל המדרש אומר לא, המדרש אומר שעם ישראל אמרו על המקל שהוא מקולל, אז הוא אמר תעשה עם המקל להראות שהמקל פה חיובי, זה למקל לא רק שלילי. טוב, ואז עם ישראל עברו בתוך הים ביבשה. עם ישראל היו כאלה שהגיעו לדרגה גבוהה בקריאת ים סוף, והיו כאלה שלא. היו חבר'ה שקפצו לים ראשונים, מחלוקת בגמרא אם זה יהודה או בנימין, נראה יותר יהודה מבנימין, אבל זה לא פשוט, זה סתירה בפסוקים כמו שחזל דורשים. אבל אלה שקפצו ראשונים לים והמים הגיעו להם עד הצוואר כמו נחשון בן עמינדב ושבט יהודה, אז היה מצב כזה שהם היה להם, היה להם, היה בהתחלה מה? בתוך הים, אחר כך יבשה. הם היו יבשים, לא רטובים, שנפקע הים, לא הלכו עם בגדים רטובים, כן? ברוח, יכלו להתקרר שם. אומר לך, לא, היה קרחונים, שתי הצדדים, מה? אומר לך, לא, לא, הכל התייבש להם, והיה בתוך הים, ביבשה. והמים להם חומה עם וב ממינם ומשמאלם. אבל אחר כך, אלה שאמרו, אם אני לא רואה פה יבשה, אני לא נכנס. אמר לה, אז זה נאמר עליהם, זה גם מבין ככה אומר, ביבשה בתוך הים. הם אמרו, אם אני רואה יבשה, אני לא נכנס. אומר, ביבשה. אחרי שהוא נכנס ליבשה, בתוך הים. כשהוא נכנס לתוך הים, היה לו בוט שמה, כל רגל שהיה צריך להכניס להוציא, היה לו סיפור. וגם חימה שנפל עליהם קרחונים ועניינים. בקיצור, זה לא היה הכי טוב. וכמו שחזל אומרים, עבר בים צרה. ברגע שנכנס פסל מיכה, כן, לתוך הים, התחיל להיות להם בעיות ליהודים שמה. עד שלא נכנס, הכל היה יבש ויפה. ברגע שפסל מיכה נכנס, התחיל להיות שם קצת עניינים שליליים. טוב. ואז ישראל נכנסו לים ושרו את השירה הגדולה להשם. המעלה של שירה להשם היא מעלה גדולה. הקדוש ברוך הוא לא ברא את עולמו, אלא בשביל שישוררו לו. האריז"ל מאוד מקפיד בזה ואומר שלשורר להשם לדבר עצום. כל העולם לא נברא אלא לשורר להשם. הגאון מווילנה אמר שהוא מוכן לתת חצי עולם הבא שלו למי שילמד אותו לשיר. הבוחר בשיר זמרה. לשיר, לשורר להשם. פיתוח קול. הגאון מווילנה. הגאון מווילנה. זה מעלה גדולה. לשורר להשם זה מעלה נפלאה ביותר. ופעם... פעם זה היה טוב יותר, היום זה הרבה פחות. האריז"ל מביא בשאר הכוונות שהתפילה צריכה להיות במתינות, מילה במילה ובציבור ביחד, לשורר להשם. מילה במילה, כל הציבור, כמו התימנים וגם המרוקאים פעם היו מתפללים, ככה זה התפילה האמיתית והמקורית שצריך להתפלל. כולם משוררים ביחד. נכון. נכון. מה אתה רוצה שאני אעשה? כן, אני מבין אותך. אנחנו למדנים. אתה חס על הגמרא, רוצה להספיק עוד דף גמרא בזמן הזה. כן? זה מה לעשות. כן, לא.
הצדיקים הגדולים, הצדיקים הגדולים היו עומדים בראש הפירמידה ומשוררים להשם ואומרים את הזמירות, הזמירות בקול. אם יש שיעור של שעה אחרי התפילה, אני ככה מבין. כן, אני מבין אותך, כי זה כיף. זה שומע דברים חדשים, זה כיף. שעתיים וחצי של תפילה, שעתיים תפילה, מה ההסבר בזה? כי התפילה משעממת, כי אתה בלי רגש. אם היית מתפלל להשם עם רגש, ושהיית שר, והיית שר, והיית מתרגש, אז זה היה מעניין אותך. אנחנו לצערנו מתפללים אחד בפה ואחד בלב. אז זה משעמם. אתה אומר, הודו להשם, קירו בשמו. אתה לא בעניינים. אם היית באמת מודה להשם, קירו בשמו, והיית מתרגש, אז היית נהנה מזה. אתה לא בעניינים, אתה מנותק, ואז הפעה להיות התפילה כנטל. כן, בקיצור, לא פשוט המצב, זה החיים, וה... כן. מה? כן, אבל אם היה לך רגש, אם היה... התפילה, הניגון מביא רגש לבן אדם. הרמב״ם כותב בסוף הלכות תשובה, באהבתה תשגה תמיד. תשגה מלשון שיגיון ומלשון שיר, שיגיון לדוד. ברגע שאדם משורר להשם, הוא מתעורר באהבה לבורא עולם. מה שאתה לא יכול להגיע בשכל שלך, הניגון יביא אותך. אדם שמשורר להשם עם רגש ומחשבה ודבקות, הוא יגיע לדרגה גבוהה מאוד. אתה יודע שבבא סאלי היה שר הרבה מאוד? מאוד, בטח. אני הייתי אצלו יחד עם אבא עליו השלום, היינו אצל בבא סאלי. היינו שם שעה שלמה, בכל המועד פסח, יחד עם הרב יהודיוף. והוא היה זקן מופלג, ממש סמוך למותו, ממש. והוא היה שר ותופף, כן, היה לו כמו נברשת כיפה כזה של זהב, ותופף ושר. יש לו את השיר, הודוך הרעיוני, שקלטה איך הוא שר. אמרו לו פעם, מה בצדיקה בו חציר המה יודעים ללמוד? הוא אמר להם, מה שבשירים שלנו אנחנו עושים, אתם בלימוד שלכם לא עושים. ככה פעם הוא התבטא. העולם השירה והזמרה, זה דבר שאין להעריך אותו, לשורר לבורא עולם. אתה רואה חזקיה כמה נהנש על הדבר הזה, ועד היום אנחנו סובלים, אין לנו את המשיח, למה חזקיה לא אמר שירה לבורא עולם? כאן, שהיה הקדוש ברוך הוא פה את השירה הזאת, הנחת רוח לבורא עולם, דבר גדול. זהו שיחו בכל נפלאותיו. כל העניין של הניסים והנפלאות זה כדי שנשורר להשם. אני ואבא. אני, אבא והרב יהודיוף, היינו בחדר. כן, הוא לקח אותנו, זה היה שעה שלמה היינו שם, זה היה משהו משהו. זה לא היה קבלת קהל. חול המועד, חול המועד פסח. חול המועד פסח. כן? לא, זה היה שנה, שנתיים, שנתיים קודם, כן. כן. בקיצור, זה עבודת השם בשמחה. עבודת השם בשמחה זה עבודה נפלאה, וצריך לדעת לקיצור, לא להיות שקרנים. נו, אנחנו מדברים כל הזמן. זה בעיה. הרבה פעמים אנשים עובדים את השם, וזה לא מתחיל, לא עבודה ולא נעליים. השם יזכה אותנו. יאללה. אוקיי, אז תנצל את הימים האלה, ובוא נראה כמה ימים בשנה יהיה לך את זה. כמה ימים בשנה, לפעמים יש התעלות. השם יעזור. כאן אומר בפסוק בהמשך, אחר כך היה לנו על העניין של המן. ועם ישראל מתלוננים ורוצים לאכול, כן? זכרנו את, כן, אומר ככה. ומי יתן מותנו ביד השם בעצם צעים, בשבטנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לסובע. כאן יש סתירה בפסוק. שבטנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לסובע. הם אכלו לחם או אכלו בשר? תחליט. באוכלנו, בשבטנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לסובע. אז זה שרב משטרוק, אחד מהראשונים, הוא מביא פירוש נפלא, הוא אומר, זה מאכל הנקרא קוסקוס, שזה לחם שעושים אותו על גבי בשר. ישראל במצרים אכלו קוסקוס. ככה הוא מפרש. אבל יש פירוש נפלא, מהרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, על פי מעשה שהיה פה בעיר העתיקה. והמעשה שהיה, היה יהודי אחד שהיה עני גמור. פעם פה בעיר העתיקה, מה היה פה? לא היה ממש, היה רעב גמור, ממש. כל המדינה, כסף הלך למקומות הגרועים אחרים, ופה היה ממש חרפת רעב.
היה יהודי אחד שהיה לו ילדים קטנים, ולתת להם לאכול משהו מיוחד חוץ מלחם לא היה לו מה לתת. ואז מה הוא היה עושה? היה אחד שמוכר יעני שוארמה בעיר העתיקה. מה זה? לעשירים. מה זה שוארמה? בשר צלוי על האש. עושה בשר על האש, מוכר לאנשים ביוקר, עשירי עיר העתיקה היו באים וקונים בשר צלוי על האש. ומה היה עושה? היה הולך מושיב את הילדים שלו קבוע ארוחת ערב, יושבים ליד החנות, ואותן להם לאכול לחם, ותריחו את הריח של הבשר, וזה... כן, הרוויח, ככה. להרגיע את הילדים, כאילו קצת ריח טוב, לפחות יצאו ידי חובה וריח. זה לא היה ימים פשוטים בכלל, אותו דור מה שהיה. כן. מה לבן אחד היו מתחלקים בו כל המשפחה. מה זה כל אחד? לבן אחד, כל אחד קיבל כפית בפה. מה היה? היום יש שפע, מי יודע מה הימים האלה בכלל? מה הדמיון? לא בדיוק. עזוב אותך, מה פתאום? היה רעב, היו חלשים. היו נותנים להם שמן דגים, מסריח, כפית כל יום. היו מכריחים את הילדים לאכול, לשתות את זה. כן, זה... איך הזקים, נו? הוא לא זוכר את זה, מה אתה... תעזוב, איזה ימים, היה ימים קשים מאוד, עזוב. אולי כי הם לא קיבלו חיסונים, לא משנה. איך שיהיה, זה היה מצב לא נעים בכלל. אבא היה באותו תקופה, הוא סיפר, זה לא היה נעים בכלל, מה אתה... כן, אבא חי את הימים האלה, זה לא היה ימים יפים בכלל, היה ימים... זה לא נושא מתן שלה, הוא שנות ה-60. כן. שבעים שנה, כן, סיפור של 65 שנה. בקיצור, בואו נמשיך, נו. שקר, חבר'ה, שתי דקות, סיפור שתי דקות. היהודי הזה ראה מוכר הבשר, רואה מוכר השוארמה, יעני, בעיר העתיקה, שהוא נהנה ממנו כל לילה, מביא את הילדים, והם נרגעים, שמריח. לא, שאין כלום, זה טוב. ואז טבע אותו לדין תורה, אמיתי. אמר, לקח אותו לדין תורה, אומר, זה היה הבן אדם הזה, נהנה מהחנות שלי, כל לילה מביא את כל המשפחה, אוכלים שמה ומריחים את הריח של הצלה. שישלם משהו, חצי מנה, שישלם הכל ערב. ואז, ככה טבע אותו לדין תורה. אמר לו הדיין, אחד הדיינים היה פיקח שמה, אמר לו לבן אדם העני, אמר לו, יש לך לירה סטרלינג בכיס, זה היה ממשל האנגלי פה. לירה סטרלינג האמיתי זה מכסף טהור, היה ממש מכסף טהור, אבל היה זיופים, שיש כסף טהור, היה זיופים, היה לירות סטרלינג שזה היה סתם חתיכת פח, כשהיו רוצים לקנות ולדעת מה אמיתי מה לא, היו זורקים את זה על הרצפה לשמוע אם יש צליל, אם יש צליל זה כסף טהור, ואם לא, זה סתם פח. אמר לו, יש לך לירה סטרלינג? אמר לו, יש לי. העני הזה היה לו לירה בכיס, אמר לו, זרוק על הרצפה, נשמע אם זה אמיתי או שזה מזויף. זרק על הרצפה, הוא כבר בא לחנות של השואר, מה היה בטוח, הנה, הלירה עוד מעט מגיעה אליי, הנה, כבר בודקים אם הלירה טובה או לא. שואלת בעל השואר, מה שמעת את הצליל או לא? אמר לו, כן, הרב, שמעתי, זה לירה אמיתית. אמין. אמר לו, קיבלת את שכרך. אמר לו, מה פירוש? אומר, אם אתה תובע את חבר שלך על מה שהוא מריח את הבשר, אז מספיק לך ששמעת את המטבע. זהו, זה מעשה שהיה לך למעשה. כן, זה סיפור שהיה. לא יודע, אבל זה סיפור שהרב מרדכי אליהו מספר אותו. הרב מרדכי אליהו סיפר את זה. כן. רגע. אומר, גם פה עם ישראל, עם ישראל במצרים אף אחד לא נתן להם בשר, איזה בשר, איזה נעליים, לא היה להם ב-12 היו על הפנים, אלא מה? הם אכלו לחם, אבל בשבטנו על סיר הבשר, הם היו מריחים את הבשר של המצרים, באוכלנו לחם לסובע, הם הריחו את הבשר של מצרים ואכלו לחם. זהו, אבל אף אחד לא נתן להם בשר וככה הם נזהרו ולא נהיו מטומטמים ושמרו על הקדושה שלהם. השם זיכה אותם לא לאכול בשר. מעשה שהיה כך היה, שמעו סיפור. שאלנו את אבא פעם, איך יכול להיות, אני אגיד שמות, לא נורא. בן אדם שקוראים לו ברק, הוא היה אדם מאוד ימני קיצוני. מה? ברק, היה ימני קיצוני.
אתה אדם רודף את הערבים מאוד חזק, כשהוא היה בצבא, חבל על הזמן. ואחר כך אפילו היה צריך להיות בליכוד ומה לא יהיה. ופתאום, אחר כך הוא פתח מפלגה לבד, לא משנה עכשיו פוליטיקה, ופתאום הוא התחרפן לגמרי ונהיה לך שמאלני, אוהב ערבים ומקדם אותם. מה? בן אדם היה ימני כל החיים שלו, פתאום התהפך. אמר לו, אבא אמר משהו מדהים, הוא אמר, תשמעו, כל עוד שהוא לא היה שר החוץ, הוא היה ימני. ברגע שהוא הפך להיות שר החוץ, הוא התחרפן. לגמרי. למה? הוא אומר, כל עוד שהוא לא היה שר החוץ, הוא היה אוכל רק בקריה. בקריה אוכלים פחות או יותר מטבח כשר. ברגע שהוא הפך להיות שר החוץ, והתחיל לאכול בעולם, נבלות וטרפות, הבן אדם משתבש ונהיה משמאלני. התחרפן. אומר, לא תראה שר חוץ שנשאר ימני. למה? הוא מסתובב בעולם, אוכל מן הבא ביד. זה כפשוטו כמו שהוא. בן אדם שאוכל נבלות וטרפות, הופך להיות... כן, הוא אכל פחות או יותר, הוא היה... לא, הוא היה פחות או יותר, הוא אוכל בקריאה, אוכל. כן, כשר, כן, כמות. אני לא אוכל שם, אבל בסדר, איך אומרים? איך אומרים? אבל בחוץ לארץ אוכלים שם מן הבא בידו, מה שממש לא מתחיל כמו שאומרים, טרף לגמרי. לכן זה דבר שגורם לבן אדם שיבוש בשכל. מהסגולה של רבי יצחק אבוחצירא עם הערק, זה שלוקחים בקבוק ובקשים בקשה אחת ואומרים שבזכות רבי יצחק יהיה ישועה, בשנה הבאה בזמן הזה נפתח את הבקבוק בשנה הבאה שנפתח את הבקבוק ונספר את הישועה שהיה בזכות הצדיק. זה סגולה שדופקת חזק מאוד מאוד מאוד. זה לא יאומן כי יסופר. ממש ישועות יותר מזה. דוד שלי, תשמע סיפור, תרים אתמול, שנה שעברה, יש לו בת 26, שלא התחתנה, 26 וחצי, בבני ברק, ואתה יודע, אצל החרדים, המצב קשה. ו... כן, טיפנתי שנה שעברה לאשתו, ואמרתי להם, תשמעו, סגולה, תעשו בקבוק. והם עשו בקבוק. אני שכחתי מהטלפון. הוא טלפן אליי אתמול במקרה, הוא לא, גם לא קלט שזה היורצייט של רבי יצחק, הוא אומר לי, נהייתה קלה, בת 27 וחצי, וקיבלה חתן, משהו משהו, למדן, שבגיל הזה, מה אתה מדבר איתי, מה מחפשים? לא, רבי שמעון. ואמרתי לו, אתה יודע שהיום זה רבי יצחק אבוחצירא? הוא אומר לי, מה אתה אומר? שנה שעברה התקשרת ואמרת, ובדיוק הוא סתם במקרה התקשר, שאתמול יסר גרבות. במקרה הוא לא קלט. אמרתי לו, זה הלילה. דבר פלא פלאות, זה זכות הצדיקים, הכוח שלהם במיטתם יותר מחייהם. זכותם יגן עלינו. ויהיה לכל עם ישראל ישועות ושמחה, וננצל מהמגפה הגדולה הזאת, ולא נצטרך לא חיסונים ולא כלום. ושנזכה... מה אומר על החיסונים? לא, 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 לא. לא, לא, אני חוזר בי. המצב לא טוב עם החיסונים, הם מעלימים מידע על מה שקורה בשטח. לא להתחסן. לא להתחסן. המצב לא פשוט. המצב לא פשוט. זה פוגע בשריר הלב לאנשים צעירים ובריאים. זה פוגע להם בשריר הלב. בלי תקנה לא מצליחים לייצב אותם הרופאים. והם לא מספרים את הנתונים, לא מספרים את הנתונים האמיתיים לצערנו הרב. עשית, תמשיך. אם התחלת, תמשיך. זה כאן ראשונה, כמעט ניקחת שלי, לא? אה? תמשיך. השם יעזור, שיהיה רפואה שלמה, ושיהיה בהצלחה. אבל מי שלא יתחיל, לא יתחיל. אני חנדה בן עשר ושתיים, ו... הכל בסדר. תשישית אל תעשה. ואללה, כשה אומר. זה כדי שברכו לזכות את ישראל. Come on, come on.